עכשיו אנחנו עוברים אלייך, יערה זרד, זמן כנסת. יונתן, תודה רבה. אנחנו כאן עם כל העדכונים על מה שקורה עכשיו בקואליציה, באמת בעקבות המעבר בקריאה ראשונה של חוק הפסיכולוגים, החוק לטיפולי המרה. אנחנו מתחילים זמן כנסת, פתיח ואנחנו איתכם. טוב, אז חברים, כמו שאמרנו, חוק הפסיכולוגי, מה שידוע בחוק טיפולי המרה עבר בקריאה טרומית בכנסת, בניגוד לעמדת הליכוד, כחול לבן הצביעו ביחד עם האופוזיציה, צריך להגיד, זה חוק של חבר הכנסת ניצן הורוביץ, הדבר הזה מעורר הרבה בעיות בקואליציה, שהיא גם ככה ראועה, והיחסים ראויים. אנחנו נדבר כאן כמובן עם חברי כנסת היום, גם נתעדכן בענייני הקורונה. שלום לאודי טנה. אהלן, אהלן. מה העניינים? בסדר גמור. נו, בוא תגידי אתה. מעניין. מעניין. כן. סוער. תמיד סוער. אנחנו תכף נראה את ההצבעה במליאה, צריך להגיד, קריאה טרומית. חברי הכנסת החרדים, מש"ס ומיהדות התורה, אם אני אגיד רותחים, זה יהיה אפילו הנחה. כן, את יודעת, כולם רותחים, ונראה לי שבאיזשהו מקום הסיטואציה הזאת זה win-win לכולם. כי אף אחד לא באמת מצפה שהחברי הכנסת החרדים יסכימו שדבר כזה יעבור בצורה כזו או אחרת, אבל גם כמובן צריך לבוא ולדבר לפני הכל. זה שהצעת חוק הזאת עברה בקריאה טרומית, היום זה רק הליך אחד מתוך המון המון שלבים עד שהיא תאושר סופית. לתת לך רמז עתידות, היא לא תאושר סופית. אבל כמובן... זה לא זה, אודי. לא, המטרה פה זה עצם העלאת השיח לדיון, וזה מבחינה הזאת הישג של האופוזיציה, או אופוזיציה בתוך הממשלה שקוראים לה כחול לבן, אי אפשר לדעת. אבל בואו נמקד שנייה את השאלה, מה זה החוק טיפולי המרה הזה שכולם מדברים עליו? זאת אומרת, מינימום הבן אדם הסביר שהוא יושב בבית ורואה אותנו, מה הוא חושב לעצמו, יערה? הוא אומר לעצמו, מה החוק הזה אומר? החוק הזה לכאורה נשמע המרה, ממירים פה דת או משהו? לא, זה שום דבר, זה טיפולים, שיחות עם פסיכולוג. זאת אומרת, זה ההליך הביג דיל שכולם צועקים על הצעקתה. באיזשהו מקום צריך לקחת דברים בפרופורציות. תשמע. עצם זה, אבל אני אגיד, החריקות, אנחנו כל שבוע מדברים כאן על החריקות שיש סביב הממשלה הזאת, כל פעם זה בנושא קבוע אחר, אז פעם זה העניין הזה. להגיד לך אם יפרקו על זה ממשלה, כנראה שלא. תשמע, בוא נדבר על העניין הפוליטי. אתמול הראינו פה קטע גם בוועדת כספים. יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, אומר לחבר הכנסת הרב גפני, יושב ראש ועדת כספים כמובן, אומר לו, אני מתגעגע לימים שהליכוד, היחסים של הליכוד והרב גפני, כפי שהם היו פעם, והרב גפני אומר לו, חבר הכנסת גפני אומר לו, יש דברים שהם בלתי הפיכים. עכשיו תראה, אני רואה מה קורה גם בוועדת שרים, יש איזשהו שיתוף פעולה, אתה יודע, גם השר דרעי וגם השר גנץ, יש שם איזה שהן שיחות, גם השר אשכנזי כמובן מעורב בסיפור הזה, וגם מה שקורה בוועדת שרים, שניסנקורן עומד בראשה, הרבה דברים של ש"ס מקודמים שם לאחרונה, ופתאום אתה רואה את הדבר הזה במליאה, ואתה אומר, אופה, רגע, גפני, משהו אמר אתמול למיקי זוהר, אבל גם עכשיו עם כחול לבן... כולם, תקשיבי, כולם משחקים עם כולם, זה ברור, אבל צריך לקחת את זה בחשבון. החוק הזה, בגלל שהוא הגיע מהאופוזיציה, הוא לא עבר בוועדת השרים לענייני חקיקה, וזה משהו מאוד מאוד משמעותי. כי אם הוא היה עובר בוועדת השרים לענייני חקיקה, אז בעצם זה אומר שיש אישור של הממשלה בצורה כזו או אחרת. זה לא היה. האופוזיציה... כאופציה, תמיד, כל חוק כאופציה, צריך חשוב לספר את זה לציבור הרואים, שכל חוק חייב להגיע, זאת אומרת, בדרך, הוא יכול להגיע או דרך ועדת שרים, ואז זה סוג של, סוג של חוק ממשלתי, או דרך קריאה תורמית, כמו שהגיע היום, וככה החוק קודם. אבל זה ברור, אנחנו נמצאים פה בשדה הקרב הפוליטי, כולם משחקים עם כולם, היום אני חבר שלך, מחר אני לא חבר שלך, אני לא חושב, אני יכול להגיד לך, הח"כים החרדים נמצאים פה, בטח לפני, הוא נמצא פה איזה שבוע או שבועיים, הרי תרגילים הם, התרגילים, הציבור יודע, זה התרגילים האלה של כן נפרוש, לא נפרוש, נשקול את צעדנו, זה ברור, זה נכון, תשמע. אף אחד לא יפיל על זה ממשלה, זה ברור. תכף אנחנו נראה את המחיאות כפיים במליאה, אנחנו מיד... כמו שאמרתי לך, השאלה של בחירות זה לא שאלה של
אם יהיו בחירות, אלא מתי. השאלה, וכמובן, מה שחשוב זה הטריגר, כי הטריגר יש לו, הוא זה שבעצם יגרום למי יעמוד בתוך ממשלת המעבר, שאנחנו יודעים במדינת ישראל קורית כל הזמן, לאורך הרבה זמן. כן, עכשיו תשמע, יהדות התורה כינסו ישיבה מאוד דחופה בסיעת יהדות התורה, הם החליטו, הם טוענים שאופר ההסכם הקואליציוני, כחול לבן פגעו באמון ובשותפות עם יהדות התורה, אנחנו מרגישים משוחררים מכל מחויבות כלפיהם, שים לב, שתי מפלגות בתוך הקואליציה, שס הודיעו שהם לא יצביעו באף חוק הרגע שעולה במליאה. עד שבוע הבא. מדובר פה. בוא נגיד לך משהו, אם הרי דרי התגאה כל כך ב-700 מיליון שקלים שהוא השיג בתקציב המדינה, או מה שזה לא יהיה, סביב הלחם והחלב שאני מביא לציבור שלו. כולם, בוא נקרא לילד בשמו, הוא לא יוותר על ההישג הזה כל כך מהר, על אחת כמה וכמה שאנחנו יודעים שהכספים האלה כנראה לא יגיעו ללחם וחלב. אתה רץ קדימה, אני מדברת איתך על היום. היום אמור לעלות חוק הקורונה הגדול, אנחנו נדבר עליו בהרחבה מאוחר יותר, כי יש פה איזשהו עניין ש... השמאל לקח את זה כבר למקומות של חוק ההסמכה, חוק ההסמכה, כן? של המפלגה הנאצית, קוראים לו חוק ההסמכה. אז אנחנו נדבר על זה בהרחבה. אבל יש פה היום חוק הקורונה הגדול אמור לעלות במליאה. אם שס לא מצביעים בעד, זה אומר עוד מקלות בגלגלים לממשלה לטפל במשבר הקורונה, וזה הסיפור הגדול. נכון. בוא, אודי, חוק הקריאה הטרומית הזאת לא מעניינת אף אחד. אנחנו מדברים על חוק הקורונה הגדול שאמור לעלות להצבעה היום. ואמור, הוא בעצם רלוונטי לכל אחד. ואנחנו מדברים על המון קשיים של הממשלה בטיפול במשבר, בגלל מה שאנחנו מדברים פה כל יום על ועדת הקורונה, וחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון שעומדת בראש הוועדה. את זוכרת, זה היה כולה לפני 3-4 ימים הסיפורים, שאשא ביטון, כל פעם יש שערה תורנית אחרת. כן, כן, אבל מה זה השערה התורנית? בסוף מדינת ישראל, בחוץ, כן, יש משבר גדול מאוד. נכון. וצריך להגיד, מאוד הממשלה מאוד מתקשה לטפל במשבר הזה, מאוד מאוד מאוד. כי הממשלה... כל הנחיה של הממשלה, וכבר חוק הקורונה אחד דבר, עכשיו מעבירים חוק נוסף, כל החלטה של הממשלה נתקלת בקשיים, בוועדת הקורונה, ועניינים אחרים שקשור בפקידים, אתה יודע, מדברים על הפקידים במשרד האוצר, מדברים על הפקידים במשרד היועץ המשפטי לממשלה, כלומר, אתה לא מצליח להניע את הגלגלים. עכשיו, מה אנחנו מדברים? על חוק שלא עבר בקריאה טרומית? לא, אנחנו מדברים על האימותים הקשים האלה, שבסוף יפגעו בעברה של חוק הקורונה הגדול. נכון, אני מסכים איתך לחלוטין, ובכל זאת אני לא צופה שהחוק הזה לא יעבור בסופו של דבר, כי כמו שכמו הזכרנו קודם, יש לו יותר מדי בעלי אינטרס בתוך הקואליציה שהחוק הזה יעבור. אמרנו את זה על דרי, אני לא בטוח, דרי וכל, בוא נלך על הכיוון שלי, הולכים לבחירות. זה שאלה, כמו שאמרנו, זה, ממה שאני הסתובבתי פה היום והבנתי, זה לא שאלה של אם יהיו בחירות, אלא מתי יהיו בחירות. ואנשים צריכים לבוא, גם בתקופה שיש רק ממשלה קצרה של כמה חודשים, הם צריכים לדעת שיש, שהם באו עם הישגים כאלה ואחרים. דרי רוצה להגיע עם ה-700 מיליון שקלים האלה, 700 מיליון שקלים האלה, שהם הגיעו כעיקרון לתוך הציבור שלו, שהוא כל כך מתגייס שלכאורה הוא בא והביא להם את הכספים האלה. עם כל הכבוד, הוא כנראה לא וותר על ההישג הזה, וכנה לג' וכנה לשאר הסיעות. אני רואה פה בעיה אחרת. עצם זה שחלק בכיר מהממשלה, וזה לא משנה מה, חלק בכיר מהממשלה הצביע עם האופוזיציה בנקודה הזאת, אז היום זה מצביעים על חוק שברור לכולם שהוא לא יעבור, מחר זה גם יכול להיות על תקציב המדינה. וקואליציה לא יכולה להתקיים ככה. זה משהו ברור, שהוא ברור, הזוי, ברור. הוא בעייתי מאוד, והוא יוצר המון המון קשיים, והבחירות אני רוצה להפנות, בפתח. אני רוצה להפנות להצבעה במליאה. חברים, יש לנו את זה מוכן? אנחנו עוברים להצבעה על ההצעה הראשונה, הצעת חוק הפסיכולוגים, תיקון איסור טיפולי המרה, התש"ף 2020, של חבר הכנסת ניצן הורוביץ. נא להצביע בעד או נגד. בעד אופוזיציה! ותוצאות ההצבעה הן 42... חברים, לא מוחאים כפיים במליאת הכנסת. סדרנים, אני מבקשת להירגע. יש נהלים בכנסת, לא מוחאים כפיים. נא לשבת במקומותיכם, יש לנו עוד הצבעה להעביר.
בבקשה, נא לשבת. טוב, ראינו את ההצבעה מלי, ראינו את המחיאות הכפיים, מנהלת הישיבה חברת הכנסת שרן השכל, וראינו ככה איך היא מנסה להרגיע את הרוחות, וכועס עליה שם, ראינו כועס חברי הכנסת החרדים, ראינו שם את ינון אזולאי מדבר. אנחנו מיד נראה גם את הדברים של השר ניסנקורן וחבר הכנסת גפני במליאה. אני רוצה עכשיו להפנות למליאה לדברים שקורים עכשיו. אייכלר נועם, אנחנו רוצים לראות את הדברים. מה הליכוד בטוב אחר? אבל... אבל אני מכבד את אלה שכן מכבדים את חיי המשפחה, ואני לא מסיר את האחריות מהליכוד, כי זה היה בדברים שנוגעים לציפור הנפש של העם היהודי. אבל כחול לבן עשתה מעשה בלתי אפשרי מכל הבחינות. ואני אתחיל דווקא מהדבר הפשוט ביותר. כשאני רוצה להביא הצעות חוק, גברתי יושבת ראש, אני מציע כל כך הרבה הצעות חוק לוועדת השרים כחבר קואליציה, שטובים לכל עם ישראל ולא עולים כסף. ועדת השרים לא אישרה, אין דבר כזה, אתה לא יכול להיות נגד הקואליציה. ופה שוועדת השרים לא אישרה, בדבר פשוט מאוד, בא ראש הכחול לבן עם החברים שלו מצביעים בעד, בעצם מפרקים את הקואליציה. נכון להיום, אין קואליציה. אבל זה בצד הטכני. אבל בצד המוסרי, מה אומרים מיליון בוחרי כחול לבן? אנחנו נגד הקדוש ברוך הוא, אנחנו נגד התורה, אנחנו מייצגים קבוצות שוליים קיצוניות אנטי-דתיות אי שם בצפון תל אביב, על חשבון האחריות של קיום של כל עם ישראל, שלא לדבר על קיום הקואליציה בתקופה כל כך קשה של משבר הקורונה. לא היה כדבר הזה במדינת ישראל, וכשהקואליציה תצביע בעד חוקי תועבה, ואני כנציג בוחרי החרדים עומד כאן ומוחה, גם כלפי שמעיה, ריבונו של עולם, אנחנו מוחים בשמך על כבודך ועל התורה, כדי שחס וחלילה לא יהיה קטרוג על כל עם ישראל. אנחנו מייצגים את רוב עם ישראל שכן רוצה בתורה, כן רוצה בחיי משפחה כמו שאתה מצווה בתורה, כן רוצה נישואין יהודיים, כן רוצה גירושין על פי תורה, ואנה רחם על עמך ותציל אותם מכל רעה. עכשיו, גברתי, רק במשפט אחד לנושא. פשוט הסתיים, אז כן, בדיוק, רצוי קצת לדבר על הנושא. ממש במשפט אחד. אדם נכנס לבידוד, הוא מקבל שבועיים ימי מחלה, כשהילד הקטן שלו נכנס לבידוד, הוא גם מקבל ימי מחלה לפי הילד החולה. אבל זה יורד לו מימי מחלה שלו. ואז... טוב, אלה הדברים של אייכלר, הוא אומר, כרגע בעצם אין קואליציה. אנחנו מבינים בכלל... אתה יודע, אפשר להבין את מה שקורה כרגע בקואליציה? אם הם באמת חושבים שאין קואליציה שיפרשו, קשה לי להאמין איך יושב ראש ועדת הכספים גפני ושאר החברים שיש להם תפקידים די בכירים בממשלה הזאת יוותרו על כל הטוב הזה. זה ברור שזה איומים, אבל כמו שאנחנו מכירים, סרק, כנראה ש... אז מה, סרק, מחר הכל יירגע? כן. עד הסערה הבאה בשבוע הבא. תשמע, ככל שעוברים הימים, ואנחנו רואים את המשבר. שמעתי אתמול את חבר הכנסת, סליחה, סגן השר, יואב קיש מתראיין, סגן שר הבריאות, הוא היה נשמע במצוקה. הוא אומר, אנחנו לא יכולים להביא כל נתון, אנחנו יושבים שעות על שעות בשביל להביא את הנתונים, נכון. לא מצליחים להביא כל נתון, אין מה לעשות, אנחנו מתמודדים עם משהו שאנחנו לא הכרנו, ואנחנו נפסיד בקרב הזה, ככה הוא אמר. גם מבחינת אחוזי הקורונה, כן? אנחנו מתקרבים ל-8 אחוזים, כרגע זה על 7.7 אחוז, אחוז המאומתים לעומת הבדיקות. זה אחוז מדאיג, אחוז מדאיג מאוד, נכון. מאוד מאוד מדאיג. אנחנו רוצים עכשיו לראות את שר ניסנקורן, שר המשפטים ניסנקורן, אומר את הדברים במליאה. צריך להגיד, הוא התנגד בוועדת כספים לחוק. אנחנו נראה עכשיו איך הם היו בעד במליאה, וגפני צועק לו מהמליאה. ואנחנו בוועדת שרים לחקיקה דחינו את הדיון בה, אבל אנחנו חושבים שההצעה הזאת צריכה לידון קודם כל, או הנושא הזה צריך לדון קודם כל בוועדת הכנסת ובהליך פנים פרלמנטרי, ואז להגיש המלצות. איך יכול שר משפטים להצביע נגד ועדת שרים לחקיקה שהוא עומד בראשה? איך יכול חבר קואליציה שבוע שעבר להצביע נגד עמדת שר משפטים בנושא ועדת חקירה לשופטים ולהזמין שופטים אחד-אחד מהעליון לחקירה בכנסת ישראל? איך יכול? איך יכול? אנחנו פה מדברים. אנחנו פה מדברים, אחמנה ליצה, על קיום חובה של פסיכולוג למול הובלת שופטים לוועדת חקירה פה בכנסת ישראל. איך יכול? איך יכול כבודו? איך יכול כבודו, שאני מעריך אותו,
שנייה, איך יכול, ואני גם שר המשפטים, איך יכול כבודו שאני מעריך אותו, אחרי ששומע עמדה רשמית של שר המשפטים שבוע שעבר, רשמית, בקבועו כשר משפטים, לבוא ולהצביע נגד, בניגוד למשמעת הקואליציונית, איך יכול? בניגוד, בניגוד, כי כשיש הצעה לסדר, ושר משפטים בא והשר הממונה מטעם הממשלה לתת תשובה, בא חבר הכנסת מצביע נגד בניגוד, למרות בקשות חוזות ונשנות, אפילו לא להימנע, כן? איך זה יכול? מה הקרה לפני שבועיים? הייתה משמעת קואליציונית? טוב, שואל, תראה איך זה עובד, כן? שואל אותו, השר ניסנקורן, איך יכול חבר קואליציה להצביע נגד עמדת שר המשפטים בנושא ועדת חקירה לשופטים ולהזמין שופטים לחקירה? לא משנה שזה לא להזמין שופטים לחקירה, זה לא בדיוק העניין. רק ניגודי עניינים, כן. זה לא בדיוק העניין, אבל לא משנה. כלומר, זוכרים את מה שהיה בשבוע שעבר, שאנשי יהדות התורה תמכו באותה הצעה לסדר של חבר הכנסת סמוטריץ', ועכשיו אומר ניסנקורן, תראה איך זה מתגלגל. כלומר, שבוע הבא אנחנו נזכור את מה שהיה בחוק הפסיכולוגים, כן, חוק טיפולי המרה, מישהו, תראה, בסוף... מחפשים מבוגר אחראי. מישהו צריך לנהל פה את העניינים. נכון. חייב. האמת שלא הייתי רוצה להיות יומי כזו, בתור יושב ראש הקואליציה. אם, לפי מה שאנחנו אומרים, מה ששמענו קודם את חבר הכנסת אייכלר, הוא אומר שאין היום ממשלה. אני לא יודע אם אין ממשלה, אבל הממשלה הזאת מקרטעת היא סוג של... הוא אומר אין קואליציה. אין קואליציה. אני אומר, הממשלה הזאת נולדה בסוג של חץ, זאת אומרת, אף אחד מהשותפים לא באמת רצה אותה, אבל כמו שאמרת קודם, המבחן אולי הראשון המשמעותי באמת, לא חוק טיפולי המרה הזה, שהוא ברור לכולם שהוא לא יעבור, הוא בעיקר תודעתי, אלא הוא סביב חוק הקורונה. הרי כל הממשלה הזאת אנחנו צריכים לזכור. בני גנץ, עד לפני מספר חודשים לא מועט, היה חלק מגוש אנטי ביבי, שבר, איבד את התמיכה הציבורית שלו בצורה מטורפת. כנראה שגם עכשיו הוא בגוש אנטי ביבי, יחד עם חברו אשכנזי ש... נכון, שהוא בעצמו כנראה הקים תת מפלגה בתוך כחול לבן, הוא עוד לא החליט איזה סיעה או מה התפקיד שלו, הוא יושב ראש, אולי הוא רוצה להיות ראש הממשלה... דברים חשובים, אולי הוא רוצה להיות ראש הממשלה חליפי, אני כבר לא יודע, אבל הוא בעצמו לא יודע. כי אנחנו רואים את ההתנהלות, אנחנו מבינים, אנחנו רואים את ההודעות לתקשורת שיוצאות כל הזמן מלשכתו, אנחנו מבינים שיש התנהלות כזו או אחרת, תת-קרקעית נקרא לזה ככה, של מר אשכנזי, חבר כנסת אשכנזי השר, והמבחן האמיתי הוא סביב חוק הקורונה, כי אנחנו נזכיר לציבור הצופים, כל הממשלה הזאת הוקמה בשביל לטפל במשבר הקורונה. זו הסיבה היחידה. אם חס וחלילה חוק הקורונה לא יעבור מסיבה כזו או אחרת, שאגב, זה בכלל לא שאלה של ימין או שמאל, קואליציה או אופוזיציה, זה חוק שצריך לעבור, כי צריכים לשחרר את המשק, צריכים להוריד רגולציה, צריך לתת כסף. צריך לתת לממשלה לתת כסף, לנהל את העניין? והזכרת קודם, אמרת משפט כל כך נכון. גם חבר הכנסת מיקי זוהר הזכיר את זה כמה וכמה פעמים. בממשלת המעבר הם יכלו לקבל כל החלטה שהם רוצים. המצב הפוך על הפוך, כמעט כל החלטה שהם רוצים. המצב כרגע הוא הפוך על הפוך, שבשביל להעביר תת חוק, תת סעיף או משהו כזה או אחר, כולם צריכים לקבל אישור של כל הפלגים בתוך הקואליציה, את כל הפקידים מהפקיד הקטן ביותר. זה פשוט טירוף. באמת אי אפשר לנהל ככה ממשלה. גם ככה הרגולציה כל כך כבדה פה במדינה וצריך לשחרר אותה. עכשיו עם כל השלל המרכבים, בכלל טירוף. אודי, יש לנו פרסומות. טוב. אז נצא לפרסומות, מיד נחזור. טוב, חברים, חזרנו. אנחנו מקבלים תוך כדי הפסקת הפרסומות מלא עדכונים. אנחנו מיד נעבור לדבר על המחאה אתמול ועל האנרכיה ומה שראינו עם המפגינה הרומה כאן מחוץ לכנסת, נדבר על הכל. אבל בוא תן לנו את העדכון מעכשיו. כן, יש פרסום ראשון של ארי קלמן בחדרה, מדבר על זה שהליכוד מתכנן בשבוע הבא להביא ערימה של חוקים בנושא בית משפט, פסקת ההתגברות וכו', בשביל להביך את המחנה הימני שנמצא בתוך הקואליציה. אם זה לא מריח כמו בחירות, אז תגידי לי מה זה, למה זה או מה זה. לי ברור שכמו שאמרנו ממש לפני כמה דקות, כנראה שאנחנו לא סתם הולכים לבחירות, כי כל אחד מנסה בצורה כזו או אחרת לגזור את הקופון שלו, זה דרמטי. זאת אומרת, אלה נושאים אנחנו יודעים שאף אחד לא היו מגיעים לממשלה בלי לצורך העניין הסכמה כזו או אחרת, ולו בשביל להעביר את אותם חוקים, מה שנקרא כחוק, כהצערת חוק ולא כהצעת חוק,
וזה כיוון מאוד מאוד ברור לאן הרוח הולכת לנשוב, אני מזכיר לך. כן. אנחנו מדברים על פחות מחודש, עוד עד 25 באוגוסט, שלא עובר תקציב, אוטומטית אנחנו הולכים לבחירות. מספיק הדיונים על התקציב, חד שנתי, דו שנתי, שמעתי את השר אמיר פרץ שרוצה דו שנתי, ואנחנו יודעים שבליכוד מושכים לחד שנתי, וגנץ מאוד מתנגד לחד שנתי, הוא מבין שתהיה פה נקודת יציאה לבחירות, הוא רוצה את הדו שנתי. קצור. קטסטרופה. אודי, אני רואה פה קואליציה רועדת. סליחה, ומי שיוזם את המהלך, על פי הפרסום של קלמן כאן, זה יושב ראש הכנסת, יריב לוין. זאת אומרת, המהלך הזה כנראה לא סתם הגיע, וזה מגיע מגבוה, וברור שאם יושב ראש הכנסת מקדם את הדבר הזה, זה כנראה הגיע מגורמים קצת יותר בכירים ממנו, שאין הרבה, ואין שאלה. זה לא שאלה של אם יהיו בחירות, אלא מתי יהיו בחירות. טוב, בוא נראה עכשיו את הדברים של השר דודי אמסלם במליאה, מאוד תוקפני. בוא נראה את הדברים. עשית שעון, נשמע 2.5 דקות. רגע. טוב. קודם כל, גברתי יושבת בראש חברי הכנסת, אני עדיין עוד נמצא באירוע הקודם, שמה שעשו כחול לבן, החוצפה והזאת מצח שלהם, שהם הולכים, רוצים ללכת עם ולהרגיש בלי. לא משנה שקיבלו 17 תיקים על 19 חברי כנסת. עוד יושבים פה ומרמים אותנו. בלי בושה, ניסן קורן, הרי יושב ראש ועדת החוקה, ועדת שרים לענייני חקיקה, ואני, הזכות וטו בעניין, הרי סיכמנו שההצעה הזאת היא לא עולה. אתה ביקשת לדחות אותה בחודש מסיבותיך שלך, הסכמתי. ואתה בא לפני 5 דקות כאן, ומודיע לי, אתה אומר לי בשביל ההגינות, אתה הגון. אני מודיע לך שאנחנו מצביעים נגד. בעד, סליחה. נגד הקואליציה, הוא התכוון. דרך אגב, המקום הטבעי שלכם באמת זה באופוזיציה. הדעות שלכם שם איתם. אתם איתם. אתם פועלים ככה בתוך הממשלה וחותרים תחת הממשלה. לאורך כל הדרך, כל יום, בכל נושא. אז מה אתם מחפשים בממשלה? הרי אתם רציתם להיכנס לממשלה, סיפרתם לנו קורונה. בואו צפרו לנו איך הקשור, איך הנושא הזה של חוק הפונדקאות קשור לקורונה. בואו צפרו לנו. האמרה. בואו צפרו לנו איך זה קשור לקורונה. הרי בגלל שאתם שקרנים, אתם בדיוק כמו לפיד. הקורונה גם לא מעניינת אתכם. מעניין אתכם זה לחבל בממשלה. אתם מייללים כאילו אנחנו רוצים בחירות. אתם מושכים לבחירות הלכה למעשה בכל רגע. שנייה, אמרתי, עניתי גם על זה. דרך אגב, מה שהיה שבוע שעבר, זה היה בכלל הצעה לסדר, לא חוק. הצעה לסדר. אני אומר, דרך אגב, גם הצעה לסדר. טוב, מצטרף אלינו חבר הכנסת עניון אזולאי משס. שלום. אתם כועסים על הליכוד, רואים את הדברים של דודי אמסלם, מה, הוא מנסה להוציא את הליכוד ממה שקורה בכל הברדק הזה בקואליציה עכשיו? אני קודם כל חושב שיש פה כעס, אני חושב, על כולם. כלומר, ליכוד, כחול לבן, כי לא יכול להיות שהשרים של הליכוד חסרים, לא רק שרים, גם חברי כנסת, ומצד שני, עם כל הכבוד, אבל כחול לבן פה נרתמו לעניין, ממש נגד ההחלטה של אבי ניסנקורן עצמו, שר המשפטים בוועדת סיון לענייני חקיקה. אז בראש ובראשונה, אם הם לא נרתמים לכך, אז החוק הזה גם לא היה עובר. תשמע, אנחנו יודעים איך עובדת המליאה, לא כולם נמצאים. יש הסכמים שבדרך כלל עומדים בהם. יכול להיות שפשוט כחול לבן עשו תרגיל לליכוד ברגע האחרון, כי אמר דודי אמסלם, השר דודי אמסלם אמר במליאה, כמה דקות לפני הודיעו לשר ניסנקורן, אני הולך לתמוך בהצעה הזו. אוקיי, אז בעצם את באה להגיד שאין כללים. יש ועדת שרים לענייני חקיקה, מחליטה ביום ראשון, ביום רביעי מפרים את זה. אז בוא לא נקיים ועדת שרים לענייני חקיקה. ביום רביעי נרים טלפון, אבי ניסנקורן נרים טלפון לכמה אנשים, אנחנו עכשיו מצביעים. מבינה שאם בליכוד היו חלק בחוץ, בכחול לבן פשוט התגייסו. מתי פעם אחרונה ראינו את גנץ במליאה? אתה שם את כחול לבן ואת הליכוד באותה שורה, כאילו הם לא אני, היו. אני מסתכל על זה, זה הממשלה פריטטית, לא? נכון. אז אם הממשלה פריטטית, אז האחריות שיקחו גם את שניהם על שני הצדדים, לא על צד אחד. תראה, אני יכולה לקחת אותך עכשיו לשיח של אתמול ולהגיד לך שמי שחתום על ההסכם הזה ומי שערב לו זה השר דרעי, ואתה יודע, וזה הכל חלק מאותה משוואה.
אבל אנחנו מדברים פוליטיקה, בסדר? אנחנו מדברים פוליטיקה ואנחנו מבינים שכחול לבן לא מפסיקים לתקוע מקלות בגלגלים להתנהלות של הליכוד, אנחנו רואים את המאבקים גם על התקציב. אז זה אומר שכחול לבן פה הפעם, זה בדיוק כמו שאמרתי. אז למה הכעס על הליכוד? הכעס על הליכוד, מכיוון שאם שרים שלהם נמצאים פה, או חברי כנסת שלהם נמצאים פה ולא עולים למליאה, שהליכוד צריך לגלות האחריות שלה על עצמו. קודם כל, אני אחראי על עצמי, כמו ששס דואגת לכל ההצבעות להביא את האנשים שלה, אין דבר כזה, תספרי שההצבעות שיש משמעת קואליציונית, שחברי שס יצאו בלי כיזוז. אין דבר כזה. לא קיים וגם לא היה קיים. אז הליכוד, אתם רוצים להראות שאתם בסדר, יש משמעת קואליציונית, יש ועדת שרים לענייני חקיקה שהעבירו שמה, כמובן, דודי אמסלם יושב שם ולא סתם הוא כעס. אז שכל החברים שלך, כל חברי הליכוד יהיו. גם אתה כעסת שם, ראיתי אותך. גם אני כעסתי, בוודאי. אני גם כעסתי. כעסתי כי לא יכול להיות שאנחנו רוצים לקיים ממשלה, ממשלה שהיא תהיה טובה לעם ישראל, וכל הזמן מדברים על זה שכל הצד ויתר, כל הצד ויתר, וכשהם יגיע פתאום איזשהו משהו, פתאום כולם קופצים על זה, וכל אחד עושה את מה שהוא רוצה, בעל הבית לעצמו. אז אין ממשלה. אז אין ממשלה? אני אומר, אם אתה מתנהג בצורה כזאת, אולי אין ממשלה? ראיתי את אייכלר עכשיו נועם במליאה אומר, ככה אין קואליציה. אם זה ממשיך ככה... מה, אנחנו הולכים לבחירות? לא, לא, אני לא רואה עדיין בחירות, אבל אני אומר, אם הממשלה ממשיכה בצורה הזאת, עוד צדק ועוד צדק ועוד צדק, בסוף משהו נשבר. אני קורא באמת מפה, דווקא לבחירים בליכוד, בכחול לבן, זה לא ראש הממשלה ולבני גנץ. אמרתם שאתם אחראים, שאתם לוקחים אחריות על עצמכם, תיכנסו לאיזשהו חדר, תעשו סטופ ביניכם, לא יכול להיות שהציבור בסוף ישלם את המחיר. לא יכול להיות דבר כזה. ממשלה פריטטית, אחריות פריטטית. איך אתה מסביר את, את הזיגזג הזה של גנץ וניסנקורן? אני לא יודע. הרי אתם שפים פעולה ביחד בוועדת שרים, לא רק בוועדת שרים, אבל בוא נגיד ככה, לא מעט דברים שרוצים לקדם בשס, מגיעים לוועדת שרים, וניסנקורן מקדם, ופתאום הכל מתהפך עליכם. אני חושב קודם כל בראש ובראשון זה מתהפך עליהם. כי מי שרוצה להתקרב לציבור החרדי, צריך להביע, שאנחנו נביע בו אמון, וזה לוקח זמן שאנחנו נותנים אמון בבן אדם. וברגע שאתה עושה משבר, אתה בעצם חוזר כמה צדים אחורה, וחבל. וחבל, באמת, אריה דרעי, שר הפנים, באמת לקח את זה עם אחריות. והוא מגלה אחריות כל פעם, ואם יש בעיה, אתם תראו אותו שהוא נמצא מבוגר אחראי. הם צריכים להבין, אתם רוצים, גם אם יש לכם איזשהו צד לפגוע בליכוד, אנחנו לא הקורבן שתפגיעו. יש פה החלטות. תבואו, תעשו את זה ביניכם, בחדרים, בממשלה, תשימו, תראי, ברגע שהגיע לכנסת החלטה, תשמרו על הכנסת, תשמרו על ההחלטה, על הקואליציה בשלמותה. אחרת מה יצא? אתם יודעים, הולכים לבחירות, כולם יודעים שס לא מפסידה. שס תישאר אותו דבר, אולי אפילו תתחזק, אנחנו רואים את הסקרים. אני לא חושב שהיום יש מישהו שטוב לו. גם לשס לא טוב בחירות, את יודעת למה? כי אנחנו דואגים לעם, ואנחנו עם זה הממשלה שכרגע אפשר להביא, אנחנו לא רוצים בחירות, כי לא רוצים עוד הוצאות. יש לנו משבר קורונה, אתה יודע, אנחנו מתייחסים מכל השיח. לכן אני אומר, אסור לנו לצאת בחירות במשבר הזה. חוק הפסיכולוגים, אתה יודע, חוק טיפולי המרה, חוק הפסיכולוגים. בסופו של דבר זה... בדיוק. אתם הולכים להפיל ממשלה על דברים קטנים. יש לנו משבר לטפל בו. ועוד מה, איש אופוזיציה העלה את זה. מה אנחנו, אין לנו מה לעשות, אנחנו בזמן האחרון נעשים מטורללים רק מהצעות של האופוזיציה. אז תסביר לי על היחסים עכשיו מעטה, כי אני קוראת ואני שומעת שהיחסים בין השר אשכנזי לשר דרעי מתחממים, ויש שם קו פתוח. מה זה יעשה ליחסים האלה עכשיו? זה ממש, אתה יודע, זה... תראה, אני מאוד מקווה. סוג של סתירת לחי, אפשר להגיד? אני מאוד מקווה שבכחול לבן יתעשתו ויבינו את הטעות שהם עשו ולא ייתנו לחוק הזה להתקדם. בראש ובראשונה, בגלל שהחוק הזה עבר ועדת, הוא לא עבר ועדת שרים לענייני חקיקה, אז כל כך תכבדו את החלטות הממשלה. ולכן אתם צריכים לבוא ולהצביע ולא לתת לו להמשיך לחוק הזה להמשיך ולהתקדם. וזה אולי יהיה חלק מבניית האמון. אני אומר, השר דרעי, ואמרתי את זה בהתחלה... זהו, אם החוק לא יתקדם, אתם... לא, הכל בסדר? לא, לא, שכחנו? לא, זה לא שכחנו. צריך לראות גם את המשך ההתנהלות. מה זה שכחנו? אז כל שבוע היה משהו ושכחנו? אז זה מה שאני שואלת. הזיכרון שלנו הוא קצת יותר מקצר. תגיד, יותר תומך. השר דרעי חתום על הממשלה הזאת. הוא חתום על היחסים בין גנץ ל... לכן, אני חושב... הוא ערב לה. לכן אני מצפה שבני גנץ יתקשר לשר דרעי ויסביר לו מה היה פה. ויבין שהייתה פה טעות, ויודע בטעות, ושעשו צעד בונה אמון, קודם כל בינינו, קודם כל בין השר דרעי לבין גנץ. גנץ צריך להבין שהייתה פה טעות. עם כל הכבוד לשר המשפטים, אתה נמצא בוועדת שרים לענייני חקיקה, זה אתה יושב ראש שלה. ואתה מצביע נגדך? הרי בממשלה מתוקנת, שר שהצביע כנגד הממשלה, במקום הוא מפוטר. אז מה? זה המצב שאתה רוצה להגיע, זה המצב שכולנו רוצים להגיע, אנחנו לא רוצים להגיע למקום הזה.
אנחנו רוצים להגיע לממשלה שתהיה טובה לעם ישראל. זה עכשיו משבר קורונה, אמרת, זה הדבר שאנחנו צריכים הכי הרבה, וזה מה שאנחנו צריכים להסתכל. מה אנחנו עוזרים לאזרח? אנחנו לא סתם, אני יושב בוועדת כספים, לא סתם אנחנו יושבים שם שעות על גבי שעות, בשביל להביא עוד פיצוי לעוד איזה אוכלוסייה, לעוד איזה עצמאי, לעוד בעל עסק קטן. לכולם אנחנו מנסים להביא. למה? כי מה, כי אנחנו רוצים בחירות? לא, כי אנחנו רוצים למען עם ישראל, וזה מה, זה הקריאה שצריכה לצאת מפה. חבר'ה, תירגעו, תיכנסו למקום, מה זה קואליציה, על מנת שנוכל להגיע לטוב ביותר למען עם ישראל. השותפים שלכם כנראה לא מבינים. אני מאוד מקווה שהם יבינו, ואני חושב שהיום הם הבינו את זה טוב מאוד, שזה לא יכול להמשיך ככה, ואני בטוח שהם גם יתעשתו מהר. חבר הכנסת אזולאי, אני רואה את כל המערכת הפוליטית, אני עוקבת מהקמת הממשלה הזו. התחושה שמתקבלת שכחול לבן, ניסנקורן, אשכנזי, גנץ, עושים לכולכם בית ספר, גם לליכוד, גם לשס, עושים בית ספר, משחקים עם המונופול הזה איך שהם רוצים. פה שמים יד, פה שמים יד, פה... את יודעת, בכל משחק אנחנו מסתכלים בסוף בתוצאה. אם אתה עכשיו משחק... מה התוצאה? פעם הצלחת, פעם לא הצלחת, תסתכל בתוצאה, אם אתה מוביל בסופו של דבר לבחירות. ואתה, בבחירות, אתה תרד מהמקום שאתה נמצא בו היום, אז אתה הפסדת. אז מה אתה רוצה, ללכת עד הקצה ולנסות? הרי הסקרים עכשיו לא נותנים להם להגיע למקום הזה, אז הם בדרך למה? אני בטוח שהם לא עושים את זה בכוונה. לחוד שיש להם איזשהו, את יודעת, או יכול להיות שאיזה בלון ניסוי שהם עושים, כי בכל זאת הם יודעים בסקרים. אני אומר, בואו, זה לא הזמן, הם לא רוצים את הבחירות האלה. אני בטוח, דיברתי עם, עם חברים שלי בכחול לבן. באמת, הם חברים, ואנחנו יושבים ומדברים. מה, זה שיח שעולה? שיהיו בחירות? לא, זה שיח שהם אומרים שאנחנו לא רוצים בחירות, שהם לא רוצים בחירות כי הם מבינים את המצב שהם נמצאים. הם אומרים את זה בפה מלא, אנחנו לא רוצים בחירות. ואני חושב שבחירות בשבילהם זה איום. ואני אומר לך, הבחירות זה על כל עם ישראל. יש תרחיש פוליטי נוסף חוץ מבחירות? כן. מה? להמשיך. וחוץ מזה? אני לא מכיר אותך, את מכירה, אולי תעזרי לי. לא יודעת, אולי לפרק את הרכב הנוכחי להרכיב מחדש? אני לא רואה את זה כרגע. אוקיי. זה היה הכי טבעי, אבל אני לא רואה כרגע, ולכן כל אחד עם הוותרונות שלו, אנחנו צריכים להישאר במקום. חוק הקורונה הגדול אמור לעלות להצבעה במליאה. כן. אתם מתכוונים לקחת חלק בהצבעה הזאת? יש עוד שעתיים, שלוש, ארבע שעות, אחר כך יש עוד 8 שעות דיבור. בואו נראה מה יהיה. לא בטוח. אני... כבר נאמר שלא, כן? כבר נאמר ששס... לא, לא, ברור, אבל אני רק אומר לך דבר אחד. בסופו של דבר, את ההחלטה הזאת החליט יושב ראש התנועה הרב אריה דרעי, שאני חושב שיש לו מספיק אחריות, וכל מהלך שלו נמדד ונשקל. רק צריכים להבין, זה לא משנה אם אנחנו נבוא או לא נבוא, נצביע או לא נצביע. בסופו של דבר זה יהיה מה טוב לעם ישראל, כל ההחלטה שתינתן, מה היא טובה לעם ישראל, כדי שכמה שיותר מהר נוכל... זה לא נשמע כך, חבר הכנסת אזולאי, אני אגיד לך למה. למה? אני כל פעם שומעת שאלות, למה, לא למה ראש הממשלה מתעסק, או הליכוד, או אחרים, למה לא מתעסקים בקורונה, לא מתעסקים בדברים אחרים. ואם אני רואה, האופוזיציה מעלה הצעת חוק שאין לו שום קשר לקורונה, שרי כחול לבן מצביעים וחברי הכנסת של כחול לבן מצביעים בעד אותה הצעת חוק שאין לה שום קשר לקורונה, ועכשיו אתה אומר לי, לא בטוח שניכנס להצבע על חוק הקורונה, שזה הדבר הכי חשוב שהיום צריך להתעסק בו. אז אני אמרתי לך, שיושב ראש התנועה שלנו, הוא יגיד לנו בסופו של דבר מה ההחלטה, ואני אגב, אני חושב שכן יצטרך להיכנס לחוק כל כך חשוב. אבל יש לנו משמעת סיעתית. כן. ומה שאנחנו, מה שנקבל, מה שהסיעה שלנו תחליט, מה שיושב ראש יגיד, אנחנו נעשה את זה. אבל בטוחני שכל דבר שיהיה זה מתוך אחריות, אני כן חושב שהיום זה אחריות לבוא ולהצביע בעד. אנחנו נוכל להילחם בשאר הדברים, גם בוועדות, בוועדה מגיע עוד דברים, בכנסת יגיע עוד דברים, אבל אני אומר, אני לא רוצה במקום של מלחמה. אנחנו רוצים להיות במקום של אחדות באמת בינינו. כי ההסתכלות שלנו זה נטו, להסתכל לאזרח בעיניים ולהגיד לו, עשינו כל מה שאנחנו יכולים בשבילך. טוב, אז זה בשורה, שלא בטוח שאתם לא תיכנסו להצבעה, כי לפי מה שכרגע התבשרנו זה שאתם לא נכנסים, עכשיו אתה אומר שזה, אני אומר שזה עוד לא הוחלט. שזה עוד לא הוחלט, ואנחנו כרגע, אני, כמו שאת רואה אותי פה בבניין, מה שיוחלט, יוחלט, אבל אני אומר לך בוודאות, הכל מתוך אחריות. תודה, חבר הכנסת ינון אזולאי ש"ס, תודה רבה. תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מיד נתעדכן בכל מה שקורה בקורונה היום, גם הנדבקים, מה מצבנו. אנחנו רוצים קודם כל לעבור למליאה, דברים שנושא כעת חבר הכנסת אופיר סופר. החלשות של החברה הלכו והתעצמו בעקבות המשבר. פוטנציאל האלימות וההידרדרות לפשע גדל. מספר מקרי הרווחה הדורשים טיפול הגיע מזמן למחוזות מטרידים ומדאיגים.
ככל ומדינת ישראל לא תשכיל לתת כתף אמיתית ויציבה לארגוני המגזר השלישי, הנטל שיבוא לפתחה יוכפל, ואנו עלולים למצוא עצמנו באובדן דרך חברתית ורווחתית. בשיחותיי ופגישותיי עם העמותות השונות, שמעתי סיפור על נער, חבר בארגון הנוער OU, שהתבייש לצאת מביתו, כיוון שנעליו היו קרועות ובלויות. מדריך האישי שלו בעצם זיהה את הסיפור, וכיוון שהוא נמצא עמו בקשר יומיומי ורציף, אז במהירות הביא לפתרונה של הבעיה. ואני שואל אתכם, רבותיי, יש משרד ממשלתי כלשהו שהיה יכול לזהות את בעיית הקצה של הנער ולהביא לפתרונה? במצב מתוקן וחסר מגבלות ובירוקרטיה, טוב היה אם המענה לנער היה יכול להינתן על ידי הממשלה. אך הסמטאות צרות, ולעיתים רק גופים שאינם בסדרי גודל ממשלתיים יכולים להיכנס ולהילחם את מלחמתה של המדינה במקרה הקצה. מדינת ישראל חייבת לארגוני המגזר השלישי המון. מרבית העמותות נמצאים בימים אלה במצב בו נסגרו הברזים הפילנטרופיים, כמו גם תמיכות הממשלה. השקעת המדינה בעמותות ובארגונים הינה השקעה בטוחה שבצידה תשואה. פעילות העמותות מכפילה ומשלשת את כמות ההשקעה בתרומתה לחברה האזרחית. אך השוקת נשברה, ולצערי הרב לא רחוק היום שבו העזרה ההכרחית הניתנת על ידי העמותות תתייבש, והתשובה החוזרת למשרדי הממשלה המבקשים סיוע אין באפשרותנו לעזור, הכסף נגמר. לשם אסור לנו להגיע. חבריי חברי הכנסת, עם יד על הלב, כמה דיונים התקיימו בנוגע למצבן של העמותות והמגזר השלישי כאן בכנסת, בוועדות, במליאה, בתקופת משבר הקורונה? ניתן לספור את כמות הדיונים על יד אחת. אם נתבונן על כל הפתרונות והמענקים שניתנו על ידי האוצר והממשלה לכלל המשק, כמה מתוכן נגעו בכלל לעמותות ולמגזר השלישי? אז נכון, בפעימה השלישית הקצו סכום קטן לעמותות, אבל בפועל התנאים והקונספט בכלל לא מתחבר ולא מותאם לפעילות העמותות. מצטרף אלינו עכשיו הלל ביטון רוזן, שלום הלל. שלום שלום יערה, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, נפלא. אבל אתה יודע, אנחנו, האמת, מצב פחות נפלא. בוא, תן לנו עדכונים על הקורונה, בבקשה. כן, אז לצערנו באמת המצב פחות נפלא. היום מעל 1,900 נדבקו בקורונה ביממה שחלפה, מתוכם 20 חולים במצב קשה, צעירים, בין הגילאים 20 עד 39, זה נתון שחשוב לציין ולהדגיש אותו, כי הרבה פעמים אנחנו שומעים כל מיני גיבובי שטויות על כך שהקורונה פוגעת רק באוכלוסייה המבוגרת. זה נכון שגילם הממוצע של הנפטרים עומד סביב על 80, אבל גם לאנשים בני 80 מגיע לחיות ובכבוד. יתרה מכך, 82 מונשמים נמצאים במצב קשה, ואחוז הנדבקים, שזה בעצם הנתון שכל כך מעניין את בחירי משרד הבריאות, עומד על 7.7%, שזה באמת אחוז גבוה מאוד, ולפני יומיים האחוז מאוד. כבר הגיע ל8%, מה שאומר שהקורונה נמצאת איתנו, ובצורה עוצמתית מאוד יערה. נזכיר, לפני שזה היה 7%, אמרו ש7% זה ממש הקו האדום, אז... כן, כמו שגם אמרו שה-250 חולים קשים, זה גם איזשהו קו אדום, וכמובן חצינו אותו. חשוב לציין שעל פי הערכות צה"ל ואמ"ן, אנחנו מדברים על מאות חולים קשים כבר בשבועות הקרובים, ואפילו מה שיכול להגיע עד 1,000 חולים קשים, שזה למעשה איזשהו קו שסימנו אותו, שעלול להקריס את מערכת הבריאות. טוב, עכשיו בוא נדבר על המכתב שפרסם היום משרד הבריאות. אני אגיד לך את האמת, מתפרסם מכתב לא נגיש כל כך לציבור, לא מבינים מה רוצים שם, יש שם שינוי הנחיה, משהו מאוד ספציפי. אני באופן אישי קיבלתי שאלות מחברים, אמרו לי, אנחנו לא מבינים מה קורה פה, אנחנו נמצאים בבידוד, אנחנו יכולים לקצר את זמן הבידוד, לא לקצר את זמן הבידוד, המון שאלות, הסברה מאוד לא טובה. אז בוא ניתן ככה הסבר על המכתב שפורסם היום ועל השינוי בהנחיות, צריך להגיד לא מאוד מהותי, אבל בכל זאת. כן, אז קודם כל, למען הסר ספק, מדובר בקיצור תקופת הבידוד, אך ורק למי שחלה והתגלה כחיובי לנגיף הקורונה, ולא מי שנחשף לחולה מאומת. התקופה הזאת בעצם לאחר
שמספר בדיקות שעשו לך גילו שאתה כבר נקי מהנגיף ולמעשה החלמת, אז בעצם מה שנותר לך זה עוד 10 ימים לשהות בבידוד, ולא כמו שהיה קודם לכן 14 ימים, וזה בעצם בהמשך להמלצת ארגון הבריאות העולמי. חשוב שוב להדגיש, אין לזה כל קשר למי שמקורח הנסיבות וחשיפתו לחולה מאומת נדרש להיות בבידוד, אך ורק למי שחלה בקורונה לא עלינו, ונדרש להיות בתקופת בידוד לאחר שהוא בעצם כבר נקי מהנגיף והחלים ממנו. טוב, יש גם היגיון להחלטה הזאת. מי שעבר בדיקה, יכול להיות שלאחר הבדיקה, כמה ימים אחרי, הוא כן נתברר כחיובי, ולכן יש היגיון למי שנחשף לחולה מאומת, הוא כן נשאר באותם 14 נכון, ימים. על פי בוא באמת... בוא נדבר על הפרויקטור. כן, אין בעיה, אנחנו נדבר גם כן, על גבי ברבש. כן, תשלים, תשלים. על פי אותו בדיקה של ארגון הבריאות העולמי, בעצם לאחר 9 ימים, כאשר בן אדם מחלים מהנגיף, הוא כבר אינו מדבק, ולכן לקחו עוד יממה ביטחון, ועל כן החליטו 10 ימים, בכדי לאפשר לאותם כן. חולים ונדבקים לחזור לשגרה כמה שיותר מהר. אז באמת, כמו כן. שאת אומרת, גבי ברבש, חשוב לציין שלמעשה ההודעה על מינויו כפרויקטור הקורונה ולא לאלוף במיל רוני נומה שהיה מועמד מאוד מוביל כבר התפרסמה בתחילת השבוע, ואז אנחנו בריאיון עם יולי אדלשטיין שאמר המינוי אינו סופי, הרבה מאוד גופי תקשורת התעקשו על כך, ולמעשה אתמול שוב הוציאו את ההודעה על כך שהמינוי סופי, ושוב מסביבתו של אדלשטיין שבו והדגישו המינוי אינו סופי. גורמים במערכת הפוליטית מספרים לנו שהדבר נובע עקב כך שיש מחלוקת. גבי ברבש רוצה שבאמת בכדי שהתפקיד יהיה משמעותי, יהיו לו שלל סמכויות, אותם כרגע ממענים לתת, אבל ככל הנראה אם לא יהיה איזשהו שינוי דרמטי, הוא בסופו של יום כן יתמנה, אבל חשוב לציין, המינוי אינו סופי. הלל ביטון רוזן, תודה רבה על העדכון הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים אליכם. טוב, חזרנו, אודי. קורונה, תשמע. בסוף כל מה שאנחנו מדברים פה... לצערנו. תשמע, המצב, באמת, כל מה שאנחנו מדברים פה, התחושה היא באמת שאנחנו מתקרבים לקראת סגר. אתה יודע, ואני שומעת, שרים וחברי כנסת מדברים על המצב הכלכלי, שהוא בהחלט חמור, אין ספק, אבל צריך להיות ריאליים. אנחנו בצעדי ענק לסגר. אני לא חושב שסגר זו מילה גסה כאן. זאת אומרת, ראינו את ההליך הזה שהיה, אני גר בבני ברק, ובבני ברק זה באיזשהו מקום שעשו את הסגר של 3 שבועות, אם אני לא טועה, בגל הראשון, זה משהו שמאוד מאוד עזר. תפס אותי בשבוע שעבר גורם מאוד בכיר כאן, ושאל אותי, תגיד לי, אודי, אתה בתור אדם שמתפלל, מה אתה אומר, צריך לסגור את הבתי כנסת? מתי? אומר, היה צריך לסגור את הבתי כנסת אתמול, לא מחר. אומר, הבתי כנסת הם כמשל. מאוד מאוד חשוב להבין, הציבור ממש חייב להבין את זה. הנגיף משתולל בחוץ, תופס את כולם, נוגע בכולם. זה משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי, וחייבים לעשות הכל, הכל, הכל בשביל למנוע את ההתפשטות. יש מדינות עם המון, עם הרבה יותר מתים מאיתנו שמסתובבים היום כאילו הנגיף בכלל לא היה קיים. לשם אנחנו צריכים לחתור, וכנראה איך עושים את זה, או בהדבקה המונית, לצורך העניין, של עדרים, שוודיה סטייל, או לצורך העניין. שאגב, אני חושבת שזה מאוד מסוכן, כן? נכון, אני עוד פעם, זה ברור, או שפשוט להגדיר זמן מסוים שעושים בו סגר, וניסו להגדיר את זה לכיוון הסופי שבוע. הציבור צריך להבין, אנחנו, בגלל שאנחנו, יש סוג של אופוריה כרגע, שיצאנו מהסגר, ואיכשהו החיים חזרו לשגרה, לא. המצב פה יותר גרוע מהגל הראשון, הנתונים מראים את זה, הזכרת קודם את ה-7.7%, 8%, כל פעם, עוד פעם, זה מדובר בחיים. אנחנו צריכים כן. לעשות סגר שלם, גם אם חז וחלילה נצליח לחסוך פה בן אדם אחד שחז וחלילה לקחת את חייו. עכשיו, יכול להיות שאנחנו נלך לסגר, בסדר? ולא יקראו לזה סגר. כלומר, המיתוג של סגר לא יהיה חד, כי אתה יודע, לא יקראו לזה ככה, אבל בסופו של דבר יסגרו את מקומות הבילוי. זה ברור. כרגע, מקומות הבילוי הם עוד פעם תיאטראות וכל הדברים חשובים, נכון, אבל כרגע מה שחשוב זה התמהיל כל הזמן שצריך, גם דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, כל הזמן לדעת איך אנחנו פוגעים או לא פוגעים, או פוגעים כמה שפחות, יותר נכון להגיד, בכלכלה.
אני לא בטוח שבעלי העסקים הקטנים והעסקים הבינוניים יוכלו באיזשהו מקום לעמוד בגל נוסף של סגר. זהו, אנחנו, זה בפעם קריטי, הראשונה זה פשוט קריטי. זה היה חודש חודשיים ראשונים, נכון. אז אתה יודע, עוד אפשר לנשום, עכשיו אנחנו כבר 4 חודשים אחרי זה. עוד מעט 5, זה כבר מאוד מאוד קשה. הקורונה כאן. אני רוצה לדבר איתך, אבל גם על מה שקורה במשרד הבריאות. תשמע, דיברתי עם הלל על המסמך שפרסמו. תקשיב, משרד הבריאות מפרסם מסמך, כאילו כולנו עכשיו מינימום רופאים או מינימום אחיות מכירים את הכתיבה הרפואית הזאת, את ההתייחסות הרפואית הזאת. הם לא מבינים שיש להם פה עסק עם אזרחים, שצריך להנגיש את הדברים, יש שם כל כך הרבה דרכים להנגיש. שום דבר, כאילו, אתה מרגיש שהם מתנהלים בשנות ה-80, אנחנו פה בשנת 2020. ודווקא יחסית בגל הראשון, משרד הבריאות ודובר המשרד היה נוכח, הרגישו אותו, כנראה בגל השני איזשהו מקום, או שאנשי המשרד הם באנטי שוק או משהו כזה, לא ברור מה הסיפור, אבל מאוד מאוד חשוב, הנושא של ההסברה כאן הוא קריטי. זרקת את זה כאן... גבי ברבה שיפתור את העניינים? לא יודע. עוד פעם, אני בכלל לא בטוח אנחנו רוצים להאמין שכן. אני אומר, אני בכלל לא בטוח שדווקא גורם רפואי שיבוא ויפתור את הדבר הזה, הוא בהכרח הדבר הנכון, כי יש לנו את מנכ"ל משרד הבריאות היום, שהוא גורם רפואי, היה בעצמו מנהל בית חולים. יכול להיות שדווקא פרויקטור חיצוני, איש צבא, לא יודע, אחד שקוראים... הם לא רצו. אומר, לא משנה מי, גורם חיצוני, כי הנקודה כאן היא פחות בריאותית, כמובן הכל... אתה יודע למה, אגב אנשי הצבא... ויותר לוגיסטית. זאת אומרת, צריכים להבין את זה, ללכת לעשות סגר, זה לדעת איך לתפעל בין כל המערכות. מאוד משמעותי. טוב, אודי, חוזרים אליך, מה העניינים? וואלה, מעולה. בוא נדבר על מה שראינו אתמול פה, ממש מחוץ למשכן הכנסת. מה ראינו? תספרי לנו. אני ראיתי תמונות של אם תרצו, כן? ש... אישה... ארומה. הזיה. מחאה של אנרכיסטים. זה מה שראיתי, אנחנו כרגע רואים גם את התמונות על המסך. בוא תספר לי. האמת, ראיתי ציוץ די בול בפוני של יהודה שלזינגר, הפוליטי של ישראל היום, שאמר, מה היה קורה אם חס חלילה גבר היה חושף את מבושיו בצורה כזו או אחרת? וזו באמת שאלה. וקחי ציוץ של עוד אחד... בוא נדבר גם בכלל, אבל גם על הזיקה היהודית, בסדר? זה בכלל לא, אני אגיד לך משהו, אני לא נכנס בכוונה לזיקה היהודית כאן. מדובר על סמל של מדינת ישראל. כל אדם שהוא טיפה מחובר לפה, עוד פעם, מבין שיש גבולות שלא חוצים. את אומרת, היום הסתמסתי עם כתב שמאל די בכיר, שאמר לי, אודי, מה אתה חושב על הסיפור הזה עם האנרכיסטים שדוחפים את הגדרות של בית ראש הממשלה? הוא אמר אנרכיסטים או שהוא... אני אסתכל עוד מעט אחר כך בהפסקה, אני אגיד לך בדיוק, האנשים ש... לא, אני לא חושב שאמר אנרכיסטים. הוא שאל אותי, מה אתה אומר על הדבר הזה? אמרתי לו, תקשיב, מבחינתי, מדינת ישראל זה הכלי הכי חשוב והכי משמעותי שיש. כל מי שפוגע בדבר הזה, הן מימין, הן משמאל, צריך לחטוף בראש ו... לחטוף בצורה חזקה. לבוא ולבזות, כמו שאותה מפגינה עשתה, ואני יכול להגיד לך, ראיתי שאחיה, הוא בתפקיד מאוד מאוד בכיר במכינות הקדם צבאיות, ומחזק את ידיה, את אומרת לעצמך, ריבונו של עולם, אנחנו נפלנו על השכל, כאילו זה לא מדובר, כאילו, זה לא רק... היא מחובקת בתקשורת, היא מתראיינת היום. שנייה, זה לא רק משהו סמלי. זאת אומרת, זה נכון שהרי כל דבר עם חזר חלילה זה היה קורה סתם ככה, היו עוצרים אותה. למה? יש חוק מפורש על הדבר הזה? טוב, אז בוא נראה מי עוד תומך בכל המופע האימים הזה. לא, דווקא חבר הכנסת יאיר לפיד, בואו נראה. גברתי יושבת הראש, כנסת נכבדה, מטרת החוק המונח לפניכם היא צמצום דרמטי של הבירוקרטיה בישראל, אבל מאחורי החוק עומדת שאלה הרבה יותר גדולה. מי עובד אצל מי? בשאלה הזאת טמון כל ההבדל בין דמוקרטיה לדיקטטורה, בין ממשלה הגונה לממשלה מושחתת. מי עובד אצל מי? ואגב, מי עובד אצל מי? גברתי יושבת הראש, אם אפשר פזר שם את ההפגנה, ושם את ההפגנה. סדרנים, בבקשה, חברים. יש מאחורה פרסה שאפשר לקיים דיונים מאחורה. אני מבקשת לשמור על השקט במליאה בזמן הדוברים. נא להושיב את חברי הכנסת במקומם, סדרנים. תודה רבה. להפך, המפגינים בבלפור, בכיכר רבין, בגן צ'רס קלור, בחיפה, על הגשרים, מנסים להגיד לממשלה הזאת דבר אחד, לכו לעבוד כבר. תעבדו בשבילנו. תעבדו בשביל המובטלים, תעבדו בשביל העצמאים,
תעבדו בשביל כל צעיר שצריך לחזור לגור אצל ההורים כי אין לו עבודה? בשביל כל עסק קטן שמפעל חייו מתרסק לנגד עיניו. כל האנשים האלה הם לא עיוורים ולא טיפשים. הפסדתם אותם ביום שהקמתם ממשלה עם 36 שרים ו-16 סגני שרים. הפסדתם אותם בשבוע שעבר כשביליתם בוועדת הכספים בשביל לסדר לנתניהו מיליון שקל הטבות מס. הם יודעים שממשלת המנותקים לא תעבוד בשבילם. אני מבין שהממשלה הזו בהתקף קורבני. אוי אוי אוי, יש מחאה נגדנו. אוי אוי אוי, דגל פלסטין. אוי אוי אוי, לזמרים יש פתאום דעות פוליטיות. אוי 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 אוי. מישהי עלתה על סמל המנורה והורידה חולצה. אני אגיד לכם משהו על סמל המנורה ועל הבחורה הזו. אני לא מתעלף מזה שאנשים מתפשטים בפומבי, לא גברים ולא נשים. אבל שמעתי את זעקות האימה החלולות של הממשלה הזו, שאומרות, אסור, אסור לבזות את סמלי המדינה. מי ביזה את סמלי המדינה יותר מהממשלה הזו? מותר לרסק את סמלי חוקי היסוד של מדינת ישראל, מותר לאיים על חייו של היועץ המשפטי לממשלה, מותר לממשלה לעלות שלטי חוצות שמאיימים נעים, מותר היום, עוד כמה שעות. מותר היום להביא את חוק הקורונה שמרסק את הכנסת, מותר ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום, אבל חס וחלילה, יראו למישהי את הציצי, המדינה מסתיימת. אם אסור לבזות את סמלי המדינה... טוב, אלה הדברים של יאיר לפיד. אני רוצה להגיד מעבר לדברים של יאיר לפיד, לתמיכה ב... פינת יאיר את יאיר, כן. כן, אתה יודע מה... תקשיב, זה לא מצחיק אותי הסיפור הזה, אני אגיד לך גם למה. יש פה תחושה של הכשרת אלימות והכשרת אנרכיה. בידי התקשורת, בידי חברי כנסת, עזוב את השמאל הקיצוני, התרגלתי, בסדר? בידי חברי כנסת מאוד בכירים, יושב ראש אופוזיציה למשל, ובידי התקשורת. אחד, שהוא אחד מסמלי השלטון, אנחנו מזכירים. נכון. ואני רוצה לקחת אותך גם לרעיון שערכתי השבוע עם חבר הכנסת ניצן הורוביץ, יושב ראש מרץ, ושאלתי אותו כמה פעמים על האלימות מצד המפגינים, והוא אומר לי, הייתה אלימות משטרתית, ואני שואלת אותו שוב, חבר הכנסת הורוביץ, אלימות מצד המפגינים, והוא אומר לי, הייתה אלימות משטרתית מאוד קשה. ושוב אני שואלת אותו, שלוש פעמים שאלתי אותו, הוא לא היה מוכן להגיד שהייתה אלימות של מפגינים. שיהיו ישרים. ואני אומרת לו, ואני אומרת לו, הייתה פה פגיעה בעיתונאים, הוקו עיתונאים. דוקטור בן חיים אמר ש... כן, אמר שהצלם שלו הותקף על ידי קרשים, נזרקו ביצים. אבל את המילים שנזרקו בהפגנת הימין לאמנון אברמוביץ, את זה כולם סיפור. ואפילו הנשיא. הנשיא. תגיד, איפה הנשיא? איפה הנשיא? הוא רואה את התמונות האלה מחוץ למשכן הכנסת? אולי אולי תזמינו אותו. הוא לא מתראיין כאן. מדהים, אוקיי. האמת שדי מדהים, אנחנו היינו רגילים שרובי ריבלין מוציא הודעה בערך על כל דבר שקורה כאן. לא יודע, הפועל באר שבע שנה, שבוע שעבר לקחה גביע המדינה, לא ראיתי שהוא הגיב או משהו כזה. אומר, לא, אני צוחק כמובן, אבל לאן, איפה, הגענו הסיטואציה הזאת. שהיה סיפור עם אברמוביץ'. הרי הוא כל הזמן, רובי כל הזמן מדבר על זה, שהוא האדר הביתרי וז'בוטינסקי וכו'. אז שמבזים את סמל המדינה, ריבונו של עולם, ומגיעים לסיטואציה שאישם נמצאת ככה על אחד מהסמלים, שעזבי, נגעת קודם הנקודה של היהדות, לא יהדות, מה צריך, ריבונו של עולם, מישהו כנראה נרדם, שנת חורף, שנת קיץ. אני קוטעת אותך, יש לנו עוד הרבה דברים להגיד בנושא. גם חוק הקורונה הגדול, מכנים אותו חוק ההסמכה. תקשיב טוב. ההסמכה, הסדרה, המפלגה הנאצית. זה, אני לא מקלה בזה ראש, אבל אנחנו רוצים לראות במליאה ברגעים אלה את סגן שר הבריאות יואב קיש. אי אפשר. אתה לא, יש דברים, אתה יודע, ישבנו בוועדה, אמר חבר הכנסת מיקי לוי, לא יודע אם אתה זוכר, הוא אומר, לא, שרק ארבעה אנשים ירקדו כל פעם. אז אני אומר, בוא נהיה רגע רציניים ונבין דבר כזה, שחתונה, כמה שזה משמח, בנושא הפצת הנגיף והתחלואה, זה נושא סופר בעייתי, ומסוג התחומים שנפגעים מיידית במצב של תחלואה. עכשיו, עוד נושא שאתה חייב להבין כדי להבין את המגבלות. אנחנו מייצרים מגבלות בהתאם למצב של התחלואה. מה הכוונה? אחרי שהורדנו את ה... אחרי הסגר הגדול ואחרי שהתחלואה ירדה,
אז היינו כולנו באווירה שזה מאחורינו. דרך אגב, אני לא הייתי אז במשרד הבריאות, אבל אין לי ספק, אני אומר לך, גם ברמה האישית שלי, כהרגשה, ברגע שחשבנו שהנגיף כבר נגמר, אז גם הציבור התנהג אחרת, והמסכות והנחיה עם מסכות לא כל כך הקפידו, וגם שחררו בממשלה. אם אתה שואל אותי היום, אנחנו באמצע גל שני, גל יותר קשה מהגל הראשון. הטעות המרכזית הייתה השחרור, היה השחרור. אנחנו היום משלמים את מחיר השחרור המוקדם, בין השאר נושא החתונות. זה שם בבטוח. עכשיו, כשאתה בתחלואה נמוכה, אתה יכול לקחת סיכונים. אתה יכול להגיד, אני אאפשר חתונה, בוא נגיד 50% מהאנשים. לא, אתה יכול לבנות את זה. כשאתה היום במצב של תחלואה גוברת והתפרצות קשה, אתה כבר חותך ברמות שאתה לא יכול לקחת סיכונים. ולכן, אם היינו יכולים בתקופה מסוימת להגיד, כן, בוא נלך ל-50%. כמו שאתה אומר, מה הקשר? יש לי אולם של 1,500 איש, אני משלם ארנונה של לאולם כזה גודל, איך אתה נותן לי 250 ולאולם של 300, 400, אולי הוא מוגבל גם לזה, הוא גם מביא 250. הסיבה היא פשוטה. דרך אגב, היה לנו את זה ממסעדות עכשיו, כי הם באו ואמרו, תנו לנו בחוץ לשבת, לפי 2 מטר מרחק שולחן משולחן, כמה שיש לנו מקום. אז יכול להיות שאם נצליח להוריד את העקומה בעוד שבוע, שבועיים, לא משנה, מתי שהגרף ירד, נוכל להגיד, כן, אתם יודעים, תשמרו על 2 מטרים ותשימו יותר אנשים ביחד. במצב של תחלואה גוברת ומתפרצת, כמו שאנחנו עכשיו, הגבלנו את זה ל-50 איש. עכשיו, יגידו, אבל רגע, יש לי קילומטר. כן, אני לא רוצה לשים 300 איש בקילומטר היום. לא רוצה, לא יכול. אני לא רוצה יותר מ-50 איש ביחד. ואותה לוגיקה לנושא החתונות שאז הגבלנו ל-250 איש. נכון, יש לך מקום. אבל אני, באופן קטגורי, לא רוצה יותר מ-250 איש ביחד. יש פה סיכון שאני לא מוכן לקחת על עצמי. אז זה לשאלה של רגע, למה אתם לא מתחשבים באירוע? זה מאוד תלוי מה מצב התחלואה ואיפה אנחנו בגרפים, ואיפה אנחנו יכולים לאפשר לנו לקחת סיכון של הידבקויות. אני מאוד מקווה שנגיע לריסון ולהורדת ההדבקה והתחלואה, ונהיה במצב יציב, נוכל לחזור לתו סגול. ומה יקרה? אני מקווה ששני דברים יקרו. א', אני חושב שהציבור היום יבין הרבה יותר טוב שזה לא נגמר ושצריך להמשיך את ההתנהלות המונעת, הריחוק הפיזי, המסכות וההיגיינה כחלק אינהרנטי עד שיהיה לנו חיסון ותרופות ונדע להתמודד עם הווירוס הזה. והנושא, קיבלתי פה איזה רמז, אבל אני חושב שגם די מיציתי. אז אני אומר, זה בעיקרון הדברים של הבריאותיים בהקשר לחתונות. אני רוצה לסיים בדבר אחרון, שהוא סופר חשוב, אני חושב שזה גם מסר גם לקראת חג הקורבן. טוב, אלה הדברים של חבר הכנסת, סגן השר יואב קיש. תשמע, הוא אומר אתמול בריאיון, אין לנו נתונים, מי שינסה להתעכב על כל נתון הכי ספציפי, יפסיד בקרב הזה. והוא נשמע במצוקה, אתה רואה גם את הנאום שלו במליאה, אנחנו, הוא נראה במצוקה. אנחנו מכירים את יואב, זאת אומרת, ויודעים שמדובר באחד הח"כים הרציניים, שהוא גם, בואו, אז אמרת, הפסיד בקרב, הוא מדבר במונחים של צבא, בן אדם היה טייס קרב, סגן אלוף במילואים, כנראה יודע מה זה. והוא מבין שבקרבות צריך לדעת לסמן מטרות. וכאן כנראה שלא הצליחו להבין בצורה מלאה מה המטרה. ואמרנו את זה ואומרים את זה כל הזמן, ואנחנו קוראים מפה לכל הציבור. אני חושבת שראש הממשלה יודע מה המטרה. אני חושבת שהביצוע פה יורד ל... אבל כי יש כל הזמן, הממשלה הזאת, כל הזמן מתעסקת בלהחזיק את עצמה, וזה בסדר, אבל היא נבחרה, הממשלה הזאת נבחרה... אודי, תקשיב, ראש הממשלה יודע מה המטרה. יש פה חברי כנסת ושרים, כחול לבן, כל פעם אתה רואה את המאבקים, אתה רואה, תראה, חוק הפסיכולוגים, מה אתם מתעסקים לי בשטויות האלה עכשיו? זה, ככה זה נראה, ופקידים, אנחנו כל הזמן מדברים, פקידים במשרד האוצר, ברור, פקידים. נכון. אבל זה קרב ממש, וזה לא שאלה של אופוזיציה או קואליציה, ואני אומר שאני קורא מפה ליאיר לפיד, שרואה אותנו, הוא צריך לדעת, הוא יושב ראש אופוזיציה, הוא צריך לא לבוא ולקרוא לאנרכיה במילים מכובסות כאלה ואחרות, אלא לבוא ולגרום, כרגע יש ממשלה, הבחירות הבאות כנראה יהיו, לא יודעים מתי, אבל בכל זאת, ואנחנו צריכים את כולם פה שיוכנסו תחת האלונקה, אין שאלה פה בכלל. אנחנו עושים הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים. טוב, חברים, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על שכר המינימום, מה יהיה איתו. בואו נראה קודם כל דברים שאמר השר עמיר פרץ היום בוועדת הכלכלה. אני רוצה להתייחס לדברים שאמרת בנושא שכר מינימום.
אני חושב שצריך להתייחס לזה בשני היבטים. גם ההיבט הראשון, שהרעיון להפחית שכר מינימום כדי לסייע לקליטת העובדים, עומד בניגוד מוחלט לאתגרים שלנו בחברה הישראלית. מה עוד שבכל השיחות שלי, עם כל המעסיקים, עם כל ארגוני המעסיקים, עם התאחדות התעשיינים, עם לשכת התיאום, עם ארגוני העצמאים, לה ואחרים, הם אומרים במפורש שכדי להצליח לקלוט עובדים צריך להשביח את ההון האנושי, להוסיף לרמת הפריון שלו ולהגדיל את השכר שלו. להגדיל את השכר. התאחדות התעשיינים ודאי הופיעה לפניכם אתמול, טוענת שיש לה פוטנציאל של 80,000 מקומות עבודה שיכולה לקלוט, אם יבצעו התנאים הנכונים מבחינת שכר ותיאום בין המקצועיות של העובדים לבין קליטתה. אני חושב שדווקא המשבר הזה זה הזדמנות טובה מאוד מבחינתנו. טוב, מצטרף אלינו ארץ צדוק, שלום ארז. וקיש. כן, ארז, שומע אותי? כן, שומע. טוב, ארז, בוא נדבר, בוא נתייחס לדבר הזה, אני רק יוסיף, יושב ראש ועדת הכלכלה מרגי, אמר מי שמעז לומר שהפתרון להבטלה זה הורדת שכר המינימום, הוא אטום. טוב, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, יש פה המון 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 פופוליזם בעניין הזה, צריך להגיד את זה. תראי, עברו עכשיו 700 עובדים מירדן למלונות באילת. למה? כי ישראלים לא מוכנים לעבוד במלונות באילת, הציעו להם 6,000 שקל, פלוס לינה, פלוס אוכל, והם לא עובדים שם. יש היום הרבה עסקים שנמצאים בקשיים. המלונות, אגב, גם הם בקשיים. צריך להגיד את זה, מלונות עומדים בסכנת סגירה. הם מנסים בכוח, את יודעת, לקבל לקוחות ישראלים. עסקים אחרים גם נמצאים מאוד בקשיים. הם יכולים אולי להעסיק עובדים בשכר טיפה יותר נמוך. זה יעשה טוב לכלכלה, זה יעשה טוב לעסקים, זה יעשה טוב לעובדים. אבל בגלל שהחוק קובע לנו את שכר המינימום, אותם עסקים לא מעסיקים עובדים, נשארים סגורים, לא פועלים, המיתון מחריף, וכל זה נגרם בגלל חוק שאפשר להקל עליו בתקופה של משבר כלכלי באמת חריג ויוצא דופן. אני לא חושב שמישהו מדבר על הורדה, על ביטול חוק שכר מינימום בכלל לתמיד, אבל מדברים על הקפאה שלו בתקופה הזאת, זה צעד נכון, זה צעד הכרחי, וצריך להגיד שהבעיה היא עוד הרבה יותר חמורה מזה, יערה. אנחנו ראינו, אנחנו ראיינו בשבוע שעבר בתוכנית הכלכלית שני מנהלים, אחד מנהל חברת השמה, שאמר לנו נתון מדהים, למרות שלפני המשבר השיעור האבטלה היה 3.5%, והיום אנחנו עומדים על 21% אבטלה פלוס חל"ת, מספר העובדים שמחפשים היום עבודה לא שונה מהותית ממספר העובדים שחיפשו עבודה לפני המשבר, כשהיינו במצב של משק בתעסוקה מלאה. עכשיו אני שומע את זה מאוד מאוד חברות השמה. כן, אני איתך. אז מה קורה? אז מה, זה עולם הפוך, זה עוד פעם צעדים פופוליסטיים, זה מדיניות החשיבה השמאל-כלכלית של פרץ? זה גם וגם וגם, זה כל מה שאמרת. צריך להגיד קודם כל בכנות שהתוכנית הכלכלית כרגע היא תוכנית שמעודדת אבטלה, מעודדת בטלה, צר לי להגיד את זה, אבל התראיין אצלנו בשבוע שעבר עוד מנהל שהזמין לרעיונות עבודה 17 עובדים פוטנציאליים. ברגע שהעריכו את החל"ת ליוני 2021, 15 מתוך ה-17 ביטלו את רעיון העבודה. למה להם לעבוד? יש להם הכנסה עד יוני 2021 מובטחת. עכשיו, יש פה בעיה, אנחנו באים ואנחנו נותנים כסף, המדינה, לא אנחנו, המדינה נותנת כסף, והמדינה צריכה לתת כסף לעסקים מסוימים, והמדינה צריכה לפתוח את היד, אבל היא צריכה לעשות את זה עם אלמנטים שמעודדים עבודה, שמעודדים תעסוקה, שמקטינים את האבטלה כמה שאפשר, ואת זה, צר לי להגיד, אנחנו לא עושים. אם שכר מינימום מונע היום מעסקים בקשיים להעסיק עובדים, ולשרוד ולצמוח אולי, אז הוא חוק רק הרגע, וצריך להקפיא אותו עד סוף המשבר הזה. לא יקרה כלום אם אנשים מסוימים יעבדו בתקופת המשבר אצל עסקים שחייבים אותם ולא יכולים לשלם יותר מדי, בקצת פחות משכר מינימום. זה יהיה טוב למשק, זה יהיה טוב לכלכלה, אבל
זה בעייתי להגיד את זה, צריך קצת אומץ כדי להגיד את זה, ופוליטיקאים לצערי לא משתמשים באומץ שצריך כדי להגיד את זה, אלא הולכים לכיוון הפופוליסטי, ואנחנו מגנים על החלשים, אבל זה לא הגנה על החלשים, כי בסופו של דבר, אם המשק שלנו לא יצא מהמיתון, אנחנו נמצאים היום כבר בהערכות של 9% מיתון השנה. היינו ב6% לפני הגל השני. אבל צריך להגיד, במציאות הפוליטית היום, ארז, עם כל ההיגיון בדברים שלך במציאות הפוליטית הנוכחית, אני לא רואה מצב, בכלל מצב, שמישהו מדבר פה על הורדת שכר מינימום. נכון, וחבל מאוד, ואני מצפה כן מהפוליטיקאים הליברליים, באמת, לא משנה איזה מפלגה ולא משנה שמות, אבל אני מצפה מהפוליטיקאים הליברליים לבוא ולהגיד את האמת, ולהגיד, חברים, צריך בתקופה הזאת להניע את גלגלי המשק, זה הדבר הכי חשוב, כן. ואת זה אנחנו לא עושים. כן. ארץ צדוק, תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה על הדברים. כן. התפתחות מעניינת. אני רואה עכשיו... עדכן אותנו. אני רואה עכשיו כאן רעיון בגלי צהל, אצל עמיתנו בגלי צהל. משה גפני מציע להעביר את פסקת ההתגברות. משהו די מדהים, והוא מצפה למשמעת קואליציונית בדבר הזה. אז אולי יכול להיות שפסקת ההתגברות תגיע דרך חברי הכנסת של דגל התורה? זה אצל ברדוגו ווילנסקי כרגע בגלת. אני אומר, מדהים, לכי תדעי. אולי לעת הזאת הגענו למלכות. אם משה גפני הוא זה שעביר את פסגת ההתגברות, אני אשקול להצביע לגימל. אני מרגישה מהדברים שאמר לנו ינון אזולאי בתחילת המשדר הזה, שהדברים בכלל לא סגורים. אני כן מעריכה שהם ייכנסו להצביע על חוק הקורונה הגדול. הם מבינים, אתה יודע, בסוף צריך פה מבוגר אחראי. אנחנו רואים איך מתנהג השר ניסנקורן, אנחנו רואים איך מתנהגים גנץ ואשכנזי. אני יותר סומכת על דרעי ועל ראש הממשלה נתניהו בעניין הזה. מסכים איתך. אבל עוד פעם אני רוצה לשים איתך את הנקודה על העניין הזה של האימות הזה בין אשכנזי לדרעי. כי תראה, אשכנזי גנץ ודרעי, אבל בעיקר אשכנזי. כי תראה, יש פה קו שנוצר. זה לא סתם. צריך לשים דגש על הקו הזה. אנחנו מבינים שדברים מתנהלים מאחורי הקלעים בין אשכנזי ודרעי, ופתאום הזעזוע הזה ביחסים ביניהם, יכולה להיות לו השפעה עצומה על איך שאנחנו נראה את המשך הקואליציה. ונגיד עוד מילה. מאוד קל לחוות היום בראש הממשלה נתניהו. כולם עושים את זה מסביב. אנחנו רואים גם בפוליטיקה, גם מי שנמצא בקואליציה, גם מי שנמצא באופוזיציה, לפעמים אפילו מי שנמצא בתוך הליכוד בדרך עקיפה או בדרך ישירה, כמו שראינו את חברת כנסת שיר, כן? אבל גם בדרך עקיפה, כלומר, כל האימותים האלה בין יו"ר הקואליציה לשר האוצר, בסוף מאוד מאוד פוגעים בליכוד ובהשלכה ישירה בראש הממשלה נתניהו, וכמובן חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, ואנחנו רואים גם את מבחוץ, את התקשורת והמפגינים, כלומר, באמת, כולם נהנים לחוות בליכוד ובראש הממשלה נתניהו. בסופו של דבר, הוא צריך להתנהל פה עם המשבר, וזה מה שנמצא בראש סדר העדיפויות, ואני מקווה, שאיך אמר אתמול חבר הכנסת גפני, היחסים עם הליכוד אולי בלתי הפיכים, אני מקווה שהם כן הפיכים, אני מקווה שזה היה איזשהו איתות עזרה, אבל לא אמירה שהיא גורפת, והדברים השתנו. אני הייתי רוצה לראות יותר שיתוף פעולה בין החרדים לליכוד, כי בסוף, באמת, אנחנו סומכים עליהם שיוביל, זה הבלוק. הבלוק שדברנו, 58, 59, 60 חברי כנסת, זה ברור. אני מדבר בעיקר ש"ס, הרבה מהמצביעים שלה מגיעים מערים שהם ערים ששייכות לליכוד, ערים ליכודיות. יש אלקטורט של הליכוד, בוא נגיד, אלקטורט של הליכוד. זה ברור, ולא סתם דרעי היה מרוח עם אריה, עם בנימין נתניהו, עם ראש הממשלה כל הזמן, זה היה ווין ווין לשני האישים. ביבי צריך אריה חזק, זה היה קמפיין הבחירות. זה היה קמפיין מעולה ומצוין, אבל ברור לי שנפתח גם כאן ציר, שהוא כנראה איתות לראש הממשלה. אני יכול להגיד לך את זה בצורה פשוטה. דרעי באיזשהו מקום, הוא כבר הרבה זמן, הוא סוג של המבוגר האחראי. המון זמן, הוא סוג של המבוגר האחראי בתוך הקואליציה, הוא זה שמפשר, הוא זה שגורם לכל הדברים לקרות, להיסגר מאחורי הקלעים, וצריך להגיד לו מילה טובה, אז אפשר יש לי המון ביקורת עליו, אבל במקום הזה, שאתה צריך להגיד מילה טובה, אנחנו אומרים. יחד עם זאת, אני חושב,
שהנציגים של ג' כאן, ובכלל ראינו את ההתנהלות, בוא לא נתעמם. מי שהיה שר הבריאות עד לפני שלושה חודשים היה חבר הכנסת ליצמן. הוא זה שגרם לסגרים בערים מסוימות, או בבני ברק אצלנו, ובכלל וניהל או לא ניהל, או כן היה במניין או לא היה במניין בזמן הקורונה. יש פה... תחזיר לי את ליצמן. חותמת. אותו ואת בר סימן טוב. אני אומר, יכול להיות שכן עוד פעם, אבל המטרה כאן היא... וגם ראינו איזה טוויטר פה שיצא כאן, אני לא זוכר כבר מי דיווח על זה, שיצא הודעה של גורם בכיר, שכאילו זה היה סוג של להפסיד עכשיו, זאת אומרת, רצו לתת ניצחון, גורם בכיר בכחול לבן, שרצו לתת ניצחון קטן על הליכוד, בשביל לזעזע את הספינה קלות, ובשביל לחזור חזקים. אני לא חושב, בוא נקרא לילד בשמו. לפי הסקרים, הסקרים הם לא 100%, אבל לפי הסקרים אנחנו מבינים שכחול לבן כבר מזמן בצד החד ספרתי, אין פה שאלה פה בכלל, הסיטואציה היא די הזויה עבורם. החרדים לא יוכלו ללכת בסופו של יום עם בני גנץ, כי אין לו ממשלה, הם עם 16-17 מנדטים, והוא עם התשעה פליטים שיהיו לו כנראה בכנסת הבאה פה. זה טוב. ברור שהציר, מה שנקרא גוש הימין, הבלוק, כנראה ממשיך, הוכיח את עצמו באיזשהו מקום, ונקווה שבעזרת השם הוא זה שיגרום לעיצוב המערכת. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חברים, חזרנו, שר הכלכלה אמיר פרץ עכשיו במליאה, מדבר על קריסת ענף המסעדנות, בואו נראה את הדברים. כי כולם רוצים שהמסעדה תהיה הכי יפה, הכי נוחה, הכי נעימה, הכי מודרנית, הכי מתקדמת, עם המכשור הטוב ביותר. וזאת השקעה, זאת השקעה. זה שוק תחרותי מאוד, אדוני השר, חלק גדול מהם קורסים גם בלי קורונה. אני מסכים לתיאור שהנחת כאן. ובסוף הם בהחלט חלק מבעלי העסקים בישראל שהיו אמורים לקבל תשובות עם כל אותן תוכניות שהוצגו עבור בעלי העסקים הקטנים והבינוניים. אני חושב שאחד הענפים שהתשובות האלה לא היו מספיק טובות היה ענף המסעדנות. מכיוון ששם בהחלט היכולת לבצע את אותה סגירה פתיחה במהירות מבלי לגרום נזק נוסף לעסק יכולת מאוד מצומצמת. יחד עם זאת, בתוך כל הסיוע שנתנו, שהממשלה נתנה, שהעמידה לרשות בעלי העסקים, היו עסקים רבים שנפלו בין ההחלטות, לא בין הכיסאות, בין ההחלטות, כן? אחת ההחלטות שעכשיו תוקנה, אבל היא לא תוקנה רטרואקטיבית, אחת ההחלטות שבה בעצם שיטת המדידה של הירידה במחזור הייתה בהשוואה ל-2008, זה היה אחד הסעיפים הקשים מבחינת העצמאים הקטנים והבינוניים, כי ההשוואה בין 2010 ל-2008 לא תמיד מדדה באמת את ההפסד האמיתי, כי יש עסקים רבים שאומרים, אני התחלתי ב-2008, הגעתי להיקפים מאוד גדולים ב-2009, ואתם לוקחים את 2010 ומודדים לי אותה מול 2008, וזה נראה כאילו לא הפסדתי כלום. ולכן התיקון שנעשה עכשיו ב-60 מיליארד החדשים הוא תיקון נכון. אבל לצערי 80 אלף בעלי עסקים, ובתוכם הרבה מאוד בעלי מסעדות, נפלו בדיוק בתפר הזה. ואני חושב שאנחנו צריכים למצוא דרך לתת להם פיצוי מיוחד על החודשים של מחצית מרץ, אפריל ומאי, ששם הם כמעט ולא קיבלו דבר. אין ספק שמדובר באחד המשברים הכלכליים שמחייבים את כולנו להקים שולחנות עגולים. אני שמחתי לשמוע שאתה מדבר ביצירתיות וגם מכוון לפתרונות, כי גם לך ברור, גם למסעדנים ברור, אף אחד לא רוצה שיהיה להם רע. אף אחד לא רוצה. יחד עם זאת, אין דבר כזה שהאחריות של המדינה לא תהיה מוחלטת. ואני בעד, סגרת, שילמת. סוגרים, משלמים. וצריך שהקריטריונים לסגירה יהיו קריטריונים ברורים, אם זה לפי מרחקים בתוך מסעדה, אם זה לפי רמת העברור של מסעדה,
אם זה לפי הפתיחה של ההשוואה בין כמה יכולים להיות בחוץ, כמה בפנים. זה נכון ומתסכל כאשר בעל מסעדה שיש לו מקום ל-300-400 איש, ובעל מסעדה שיש לו מקום ל-50 איש, מקבלים את אותה מכסה, את אותו הכמות. כי זה לא רק בגלל העניין שיש לו יותר מקום. גם היכולת לקיים עסק בהכנסה של 20 איש, אם יש לך, אם בנית אותו ל-300 איש, הוא לא קיים. יכול להיות שעסק של 50 איש, שאתה מפעיל 20 איש, יכול איכשהו להמשיך ולהתגלגל. אז לכן אני בהחלט בעד שיקבעו קריטריונים. אנחנו, כפי שאתה יודע, במשרד הכלכלה, שותפים לבניית התווים הסגולים בכל הענפים כולם. ואני חושב שהתו הסגול שבנינו למסעדות הוא תו סגול נכון. צריך כמובן לעשות יותר אכיפה, להקפיד יותר שבאמת מקיימים את התו הסגול. אבל גם אתה, חברי סמי, יודע שהקורונה הבהירה דבר אחד, שכל אלה שהחזיקו בכלכלה החופשית כפתרון לכל, כל... טוב, שר הכלכלה, אמיר פרץ, מדבר על הדברים. צריך להגיד, אגב, השביתה של העובדות הסוציאליות נגמרה הלילה. בהסכם. שר האוצר חתם איתם הסכם. גם שם היה איזשהו עניין עם פקידי האוצר, מי שהיה צריך לעשות את העבודה. 16 ימים, על מה 16 ימים? על מה לאנשים שעושים עבודת קודש, כן? נכון, וכמה הם קיבלו? מדובר על 1,000 שקלים לעובד הסוציאלית, בואו, לא סכומי עתק. וצריך להגיד, התקנים שם לא... אף אחד לא רוצה לעבוד, התקנים ריקים, כי אף אחד לא רוצה לעבוד בכזה שכר, ודווקא... ראיינו הרי ביחד לפני כמה שבועות, עובד סוציאלי שדיבר על המחאה, שהוא דיבר על זה שיש לו 400 לקוחות, 400 ריבונו של עולם, איך אפשר לגעת באנשים בכלל? אז צריך להגיד שר האוצר גם, היו שם עניינים עם פקידי משרד האוצר, הם לא הביאו את הפתרון. לדעתי שר האוצר היה צריך לקחת את המושכות לפני, כמו תמיד, הוא יש לו את ה... לא יודעת, יש לו כנראה זמן, לקח 16... לא, אני אגיד, אפרופו דיברת על שר האוצר, מהלך מדהים, הרי בשבוע שעבר... מה מדהים? לא, לא, שנייה, מה שאני אומר, אני אגיד כרגע. מה שכרגע, הרי מדברים על זה שיש חוסר כסף לעובדות הסוציאליות ולכל הענף הזה, שזה נכון, ובכלל. אבל למה, ריבונו של עולם, למה שבוע שעבר ישראל כץ, שר האוצר, חתם על הסכם, את כל הרשימת ארגונים אזרחים שכללו ארגוני מסתננים, לתת להם כסף על חשבונך וחשבוני, ריבונו של עולם, להם יש כסף ולעובדים הסוציאליים אין, כאילו, ישראל... כרגע זה ירד מהפרק כרגע. הוא הוקפא כרגע, אבל עוד פעם, הוא עוד לא, עוד עדיין מחכים כמובן למהלך שהוא יבוא ויוציא אותם החוצה. אבל יש כסף מיותר לחלק, אני לא יודע, שחלקו לי גם. אז עזוב, כל האמירות האלה על הכסף. בוא, אני נותן את הנתונים האלה כל שידור, כן? עד יוני, עד סוף יוני, 31 מיליארד היו צריכים לצאת, יצאו רק 16 מיליארד. יש כסף, פקידי האוצר לא רצו להוציא את הכסף, הם מחזיקים את הכסף, קורא להם חבר הכנסת ברקת גזברים, לא סתם הוא קורא להם גזברים. אז עכשיו כולם מדברים על ה-6 מיליארד, הרעש, הצעקה הגדולה על 6 מיליארד שראש הממשלה נותן במענקים לאזרחים. כמובן צעקה לא דומה, לא הייתה בעניין הוויזלים שקיבלו 6 מיליארד. נכון. וכל המהלך המתונף שהיה שם, ובסוף ויזל חילק את הדיבידנד, 49 מיליון, ויתר על המענק, באמת תודה שהוא ויתר על המענק, שמדובר בכמה מיליונים, לדעתי משהו כמו 16-17 מיליון, שהוא צריך לקבל. אתה יודע, הכל ההתנהלות פה באמת, באמת, לוקה בחסר. הרבה ביקורת הייתה על נתניהו, על התוכנית המענקים, על מענק הכסף לאזרחים. בסופו של דבר, מדברים על 6 מיליארד, סכומים הרבה יותר גדולים מתקעים באוצר, לא מגיעים, הנה, אנחנו מדברים עכשיו על ענף המסעדנות, גם אליהם לא הגיע הכסף. כלומר... השאלה פה כל הזמן, אנחנו חוזרים ואומרים על זה, המטרה היא לנצח את הנגיף, וכמובן המטרה לפני הכל היא לשמור על האזרחים. וכמובן, מאוד מאוד חשוב, אנחנו לא רק רוצים לשמור על הבריאות שלהם, אנחנו רוצים גם לשמור על הבריאות הנפש שלהם. טוב. והדבר הזה משמעותי, צריכים מאוד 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 להתאמץ, לשמור על הכלכלה. ברור. פרסומות, חברים, אנחנו מיד איתכם. טוב, אודי, בוא נדבר על חוק ההסמכה שצריך לעלות היום במליאה. חוק, אמרתי חוק ההסמכה, חוק הקורונה הגדול, בלבלה אותי מרב מיכאלי עם הציוץ, בדיוק קראתי אותו עכשיו בהפסקת הפרסומות, אז היא כותבת ככה, אני אצביע היום נגד חוק ההסמכה, חוק הקורונה הגדול, הם קוראים לו, הדבר היחיד הגדול בו הוא החרפה, יותר מדי סמכויות לממשלה הכושלת, פחות מדי כוח לכנסת, לפקח ולתקן החלטות ממשלה ביזיוניות,
אילו נתניהו וגנץ לא מבזבזים כל כך הרבה זמן במאבקי כוח על שליטה, אולי היה להם זמן אשכרה לטפל במשבר. איזה צביעות. עכשיו, אני, שנייה, לפני הצביעות, כי אני לא מצליחה להכיל את הסיפור הזה. תשמע, יש פה התנהגות ביזיונית. חוק הסמכה, תזכירי מה זה חוק הסמכה. אני אסביר. צמד מילים על זה, לא סתם. אני אסביר. יש פה התנהגות ביזיונית. דיברנו קודם על האנרכיה ועל האלימות, שעכשיו בשמאל מגבים את זה, גם אם בשתיקה וגם אם בהכחשה, לא סתם אני אומרת הכחשה, אני הזכרתי את הרעיון עם ניצן הורוביץ השבוע כאן, גם אם בשתיקה, אין אלימות, הם משחקים כדורגל שם. מגבים פה אלימות, מה שהיה קו אדום במדינת ישראל, מה שתמיד סיפרו לנו על הימין, שהימין אלים ומסית, פתאום זה מגיע מהשמאל, ועכשיו הדבר הזה שנקרא, שהם קוראים לו חוק ההסמכה. חוק ההסמכה עבר בשנת 33 על ידי המפלגה הנאצית, והיטלר קידמו את זה כדי לתת סמכויות טוטליטריות למפלגה הנאצית. זה חוק ששייך לנאצים, וכל הזמן, פעם אחר פעם, אתה רואה איך השמאל, חלקים בשמאל הישראלי, נכדה של מי זה מרב מיכאלי, את יכולה להזכיר את זה. הזכרת. חלקים בשמאל הישראלי עושים השוואה של מדינת ישראל, או של הימין הישראלי, כן, אנחנו זוכרים את ההשוואות בעיתון הארץ, לנאצים. מאיפה זה מגיע? אודי, תסביר לי מאיפה זה מגיע. למה עושים את ההשוואות האלה? למה תמיד הימין הוא נאצי, הימין גנב את המדינה? למה יש חברי כנסת ש... מאיפה אתם עושים את ההשוואות האלה? חברי כנסת שיושבים פה ומזהים תהליכים. האימה הגדולה של העם היהודי, הפצע כל כך כואב הזה בהיסטוריה שלנו, השואה, שאין דבר דומה לה, ואתם ממהרים לעשות את ההשוואות האלה, לכנות חוק ההסמכה, בתקופה שאנחנו, בתקופת משבר כזאת גדולה, אנחנו צריכים לטפל בענייני המדינה, ואתם ישר ממהרים לקרוא לזה חוק ההסמכה. מה יותר גרוע? אתה יודע, חברת כנסת, בכנסת ישראל, התקשורת, לדעתי, האורחים, כמו שראיתי בוויינט למשל, וכל מיני מקומות כאלה שכבר כותבים חוק ההסמכה, הידוע בכינויו, כאילו, מי ידוע ואיזה כינויו? באו כל האסטרטגים וקבעו את זה. ואני רואה באתרים השונים, לדעתי, האורחים אפילו לא מבינים, לא עושים את הקישור, אורחי, מי שכותב את הכתבות, כן, הכתבים והאורחים, לא עושים את הקישור בכלל, שיש פה השוואה לחוק שעבר על ידי המפלגה הנאצית. יש סאבטקסט שהוא מאוד מאוד ברור, וכנראה עוד פעם, אני לא יודע פרי מוחו של מי היה צמד המילים המזעזע הזה. לדעתי זה הגיע מהמפגינים, כי שמעתי את המפגינים מדברים. אז זה עוד ברק בעצם, את אומרת. לא יודעת, עוד ברק. אני הרבה מילים אחרות שמממן אותם, סתם, אני עוד פעם לא יודע. אני רואה את המפגינים האנרכיסטים האלה ברחובות, עכשיו שים לב איך האנרכיסטים מגיעים למיינסטרים, כאילו איך אמירה של אנרכיסט בהפגנה מחוץ לכנסת, אלה ש... הם הפכו להיות סוג של המאמי הלאומית באיזשהו מקום, ולהיאבק ולקרוא למעון ראש הממשלה בסטיליה וכל מיני מונחים כאלה שכאילו אנחנו הגענו ממקום אחר. בואו חברים, אתם חלק מהמדינה הזאת. להיות איש שמאל זה לא מילת גנאי, זה בסדר, זה מצוין, זה חלק משמעותי מהעם הזה, אנחנו אוהבים את כולם, הכל טוב. אבל לאן הגענו, איך הגענו למרב מיכאלי שהיא באה, או היא, או מי שהמציא את הדבר הזה ומחליט? היא כתבה את זה בציוץ, אני ציטטתי ציוץ. אמרת קודם על הנושא הדי מדהים של לתת סמכויות יתר לממשלה. איזה צביעות, ריבונו של עולם. הרי שבוע שעבר, שדיברו פה רק לבוא ולבדוק את ה... מה השופטים עושים ואיזה ניגודי עניינים יש להם, זה לא, זה, זאת אומרת, לא צריך לתת סמכות לממשלה. זה בסדר, אבל כנראה שהסיטואציה פה היא מאוד מאוד ברורה. השמאל, חלקים גדולים ממנו, הוא מאוד מאוד צבוע, ויש פרות קדושות בחברה הישראלית שלא שוחטים. להשוות בסאבטקסט, בצורה כזו או אחרת, את חלקים משמעותיים מעם ישראל ובכלל לתנועה הנאצית, זה מה שאנחנו רוצים, זה הדור שאנחנו רוצים לבוא ולחנך. אני קוטעת אותך רגע, פרסום ראשון בגלי צהל, מחר בבוקר דיון חירום מצומצם אצל ראש הממשלה נתניהו, על הפרק סגר מלא והשפטת מערכת החינוך. דיברנו על זה. נכון. דיברנו על זה, אנחנו מתקדמים לשם בצעדי ענק. אם אתם יכולים לשלוח לי של מי הפרסום, אז חשוב שתיתן את הקרדיט, אבל גלי צהל, כן. אנחנו דיברנו על זה, אנחנו... ושוב, אמרנו, איך התחלנו את השידור? חוק הפסיכולוגים, כן, חוק טיפולי המרה, עבר בקריאה טרומית לא טרומית. הרי שבוע שעבר דיברו כל הזמן על השופטים, למה מתעסקים השופטים? אז השבוע מתעסקים בזוטות של חוק הפסיכולוגים, ורבק, יש פה משבר לנהל, זה מה שצריך לעשות. יש לי גם סוד בשבילך. בסופו של דבר, כפי שאני רואה את המערכת, היחיד שבאמת מתעסק, מיועד רק לזה... ראש הממשלה. ראש הממשלה. עכשיו, תשמע. כל ההתנהלות של חברת הכנסת שאשא ביטון, אני רואה שהיא מקבלת חיבוק גדול מהשמאל, בתקשורת, מהפוזיציה, ובשמאל, מהשמאל, כן, הכל בסדר.
כמובן שהזמנו אותה גם להתראיין לתוכנית הזו, נשמח שהיא תענה על השאלות. אנחנו מאוד מסוכן, מאוד מאוד מסוכן מה שקורה שם. יש לי שאלה, אולי תוכל לתת לי תשובה. הרי המחאות האלה, אנחנו רואים את המחאות, אנשים בלי מסכה, בצפיפות מאוד גבוהה. איזו הפגנה שאמרו שהיה שם 10,000 אנשים וכמה חולי קורונה שככה עברה. כן, אנשים שנכנסים לבידוד, אנשים שהיו במחאות האלה כבר נכנסים לבידוד, אני מדברת על המחאות לפני שבוע וחצי. למה חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון לא דנה בוועדת הקורונה, למשל, על, על המחאות ועל הסכנה במחאות האלה? במכוני הכושר כן, ושלושה אנשים שיש בבריכה השכונתית כן, אבל ההדבקה המטורפת שהייתה שם, זה ואנחנו לא... ואנחנו רואים אותם רוקדים, שמחים, משלבים כן, ידיים, מתחבקים. והסיפור שדורון קדוש חשף בגלי צהל על הגימנסיה בהרצליה, כל הזמן יש סיפורים ודברים... שכל הזמן זזים. ואני טועה, מיקי זוהר באחד הרעיונות שנתן שבוע שעבר, דיבר על זה שיפעת שאשא ביטון היא הנציגה האחרונה שיש בכנסת לסיעת כולנו, זיכרונה לברכה. זאת אומרת שזה אומר, היא מגיעה עם התקציב וכל הדברים האלה. אם כל כך רע לשאשא ביטון, אני אומר, אמיתי. זאת אומרת, היא יכולה לפרוש, היא יכולה לבוא למקום אחר, זאת אומרת, תחליטי מה את. הרי עצם, אנחנו... שבוע אחרי שבוע מדברים על חלקים מאוד מאוד ברורים בתוך הממשלה שיוצאים נגד הפעילות שלה. ככה לא ממשלה יכולה לתפקד. הכנסת היא כמובן הגורם המפקח על הממשלה, תשמע, אני לפעמים מרגישה שהם מתייחסים לזה כבדיחה. באמת, ככה אני מרגישה. אני רואה את ההתנהלות. אתה יודע, גם כחול לבן, שכמעט הביקורת כלפיהם לא מושמעת, אבל הם לקחו רגל אחורה, הם אמרו, אנחנו לא לוקחים את תיקי קורונה, אין להם בריאות, אין להם כלום. הם ככה מהצד. מהאום. הם מהאום, וכן, והעיקר שנכנה אותם בכל מיני כינויים, בומבסטים, ראש ממשלה חליפי וכו', אבל העבודה בתכלס, ומתחילים הדיונים. זה גם הכי קל. תקציב חד-שנתי, דו-שנתי, חד-שנתי, דו-שנתי. שר החוץ של הכנסה, ממונה כבר כמה, 100 ימים הוא שר חוץ, אולי לדעתי הדבר היחידי שהוא עשה זה לנסוע מחוץ לעיר. מה הוא עושה, גבי אשכנזי, חוץ, בוא נגיד את הדברים ככה, חוץ מלחתור תחת בני גנץ בצורה כזו או אחרת. אנחנו מבינים שהיה את הקוקפיט, דיברנו על כל הארבעה שהתפרקו בינתיים לשניים, שני זוגות שהתגרשו, לא כל כך ברור, אז כנראה שעכשיו גבי אשכנזי מנסה לבוא ולעשות פה שחמט, זה ברור הרי לכולם. כן. והרי בני גנץ נחבט מכל הצדדים. זאת אומרת, בקמפיין בחירות זה היה מימין, עכשיו זה מהחברים שלו לשעבר ביש עתיד תלם, וכרגע אנחנו מבינים שאם יש המשיח צדקנו של השמאל, כנראה גבי אשכנזי זיהה את זה, כן. אבל אתה רוצה, אתה בתפקיד ממלכתי. בוא, גבי אשכנזי עושה עבודה הרבה זמן, אנחנו לא מזלזלים בו, אתה זוכר? מהשידורים הראשונים שלנו עוד אמרתי לך, שימו עין על גבי אשכנזי, הוא עובד קשה. הוא עובד בשקט. לפני חודש זה היה מאחורי הקלעים, תדרוכים בעילום שם, כן? גורם בכיר. גורם בכיר, גורם בכיר, היום זה כבר... on the face, ברור, הכל פתוח. עכשיו תראה, עוד עניין שאתה יכול גם להתייחס אליו. אתמול הודיעו שלא יעבור הכסף לפרויקט מדהים, ממדים ללימודים. היום הודיע כי... אמרו שכן, שכן, שכן. תימשך התוכנית כרגיל, צריך להגיד, זה מימון למי שמשתחרר מצהל, לשנת, לדעתי שנת לימודים, לא תואר שלם. כמעט בטוחה. זה סטודנטים, אם אני לא טועה, סטודנטים מחול דווקא. אם אני צודק, אבל בסדר. חיילים משוחררים, בקיצור, שמלגת לימודים, זה בוטל, חזר. כסף קטן, צריך להגיד, למשרד הביטחון. וגם היה היום, לצורך העניין, קרינר עוד נקודה, היה היום דיון חירום של ראש הממשלה עם גנץ ושאר האחרים, לאשר בצורה מלאה 3.5 מיליארד שקלים לתקצוב שוטף של משרד הביטחון. זאת אומרת, הכסף כנראה נמצא, וברור, יש... ברור, עושה הכסף. אני אומר, וברור, עוד פעם, השאלה פה היא כל הזמן שאלה של מדיניות. מה אנחנו רוצים? חיילי צהל, דיברנו קודם על הפרה הקדושה שנקראת שבציבוריות הישראלית לא מזכירים את המילה נאצים, אז אולי הפרה הקדושה השנייה שיש זה חיילי צהל. אין פה שאלה בכלל. את יודעת, אנחנו מדברים פה על עכשיו ימי ההזכרות של צוק איתן, היום זה בדיוק 6 שנים. כן. לסיפור שהיה בנחל עוז, בפילבוקס בנחל עוז, ואני מסיים פה, אני בדרך להזכרות שם של החיילים. כן. אני אומר, הגענו, זאת אומרת, החיילים שלנו צריכים לזכות להכל. כל מה שמגיע להם בשביל לצאת לחיים הרבה הרבה יותר טובים, והכסף הזה הוא באמת מינורי וצריך למצוא אותו. לא מעניין אותי מאיפה, צריכים למצוא את הדבר הזה. טוב, עוד דבר, עוד עניין שממונה עליו השר אמיר פרץ, זה עניין הבדואים בנגב, הוא כרגע מדבר על זה במליאה, אז בואו נראה את הדברים. ולטעון את הטענות שלכם.
אחד הדברים הראשונים שעשיתי, גברתי, זה להיפגש עם כל ראשי היישובים, ואחר כך גם להיפגש עם ראשי היישובים הבלתי מוכרים גם כן. גם המוכרים, גם הבלתי מוכרים, כי כשאני מתנהל מול אנשים, הם קודם כל בני אדם. אחר כך אני מחפש את ההגדרות הפורמליות. ויש לפעמים פעולות שזה נכון שהתהליך שלהם התחיל קודם, והמיצוי מתחיל דווקא עכשיו. אבל מה לעשות שעכשיו אני השר הממונה, אני אמור להביא את המדיניות החדשה לממשלה, אני אמור להביא אותה עם תוכנית מוסכמת וכוללת, שאני מקווה להגיע אליה ביחד עם כל המנהיגות שקיימת במגזר ובחברה הבדואית בפרט. ואני מוכרח לציין את תרומתו הגדולה של חבר הכנסת סעיד אלחרומי. תרומה עצומה. אין דבר יותר קל מאשר להציס. אין דבר יותר קל מאשר להבעיר בעירות. כי המצוקה שם כל כך קשה. ילדים מסתובבים שם לעתים יחפים. אתה רואה בתי ספר שנמצאים באיזה מתקנים שהחום הלוהט שם לא מותיר אפשרות בכלל שילד יוכל ללמוד שם. רואים את ההזנחה מסביב לאזורים שלמים. הפוטנציאל להתלקחות הוא פשוט קיים. מי שרוצה להציס, קל מאוד. קל מאוד. אבל מי שרוצה להרגיע, הרבה יותר קשה. ואני באמת מנצל את ההזדמנות הזאת להודות לחבר הכנסת סעיד אלחרומי, שהוא לפחות נותן לי הזדמנות. אני לא בטוח שנצליח, אבל לפחות ההזדמנות אני מקבל ממנו ומהמנהיגות שקיימת היום. ותוך כדי כך שאנחנו מגבשים מדיניות חדשה, ויש פה ויכוחים גדולים, איך לעשות את ההסדרה, האם גברתי אנחנו נלך להקמת עיר גדולה על שבטית שאולי תשמש כתובת לצעירים שם, האם אנחנו נוכל לפתור את כל הבעיות בשטחים המסורתיים של כל שבט ושל כל קבוצה, אלה דילמות לא פשוטות. האם סימוני הקרקע, הכרה בבעלות, וכמובן, תוך כדי כך, אתה גם צריך לבנות מבני ציבור, בתי ספר, תוך כדי כך שמתנהלים שביב סוגיית הסדרת הקבע. ואני בהחלט חושב שהדבר אפשרי, מכיוון שגם רוב המנהיגות של החברה הבדואית, גם היא עייפה מההתגוששות האינסופית הזאת. גם הם הגיעו כבר לבשלות ולמצב שאומרים, אוקיי, אם יש מישהו שאנחנו יכולים להאמין שכשהוא מגיע איתנו להסדרה ומגיע איתנו להסכמה, אז אכן זה יתבצע, אז אנחנו מוכנים לתת הזדמנות. היום בוועדת הכלכלה סיפר חבר הכנסת מאיר כהן, שהוא כראש עיריית דימונה הציע לכל הגורמים הממשלתיים, כולל הגורמים שהיו אחראים לפניי, על המנהלת, להקים אזור תעשייה משותף יחד עם הכפר הבדואי הסמוך לדימונה, ולהכיר באותו כפר כשכונה של דימונה, ולהתחלק איתם בארנונה. ומישהו החליט לחבל בזה. מישהו החליט למנוע את זה. היום הוא אמר לי בוועדה, אם הייתי מצליח בזה, הייתי רואה בזה את אחד. טוב, סוגיה חשובה, ענייני הבדואים בנגב. אתה סומך על השר פרץ בעניין הזה? טוב, דעתי את יודעת. אבל לא, אמר, אפרופו בדואים בנגב, אנחנו נעלה פה עוד פעם את הסוגיה של גניבת נשקים בצאלים. סוגיה כואבת של כל חיילי מילואים. מדינת ישראל צריכה לחזור לריבונות בנגב. התראיין את השבוע, שר אביר אוחנה אמר שהתלונות בירידה, האכיפה שם מוגברת. מעולה. והוא יישפט על זה, הוא ייבחן על זה, סליחה לא יישפט, ייבחן על זה בסוף הקדנציה. אני לא רוצה ניידת משטרה קבועה שעומדת בחניון של צאלים בשביל לשמור על הרכבים. לא רוצה את הדבר הזה, אני בתור קצין במילואים, לא חושב שזה דבר נכון, זה לא מדיניות. אנחנו צריכים לחזור לריבונות ברורה בנגב, בכל חלקי הארץ, אבל גם בנגב כמובן. טוב, אודי, אנחנו מסכמים שידור. תודה רבה על שעתיים נפלאות. אני מקווה שהמסרים עברו, ואני מקווה שהקרקע תירגע בקואליציה הזאת. ברור, אבל עוד פעם שאלות השאלה אם אם יהיו בחירות אלא מתי, זה ברור. תודה, אודי טנא. יונתן, אוחיון, אנחנו איתך. היי, יערה, כן, הרבה אקשן יש לכם היום בכנסת. המון, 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 המון. אוקיי, הנה. נדווח על זה עכשיו, מתחילים.